יש אבן מהרצפה, ערן? או שכל הרצפה הזאת? אם אתה רוצה, יש לי קצת אבנים. שור, תביא אבן. כן, זה מאוד שימושי כדי לזרוק על משהו, לראות שזה בטוח. מעולה, זה בדיוק מה שאני יכול לעשות. עכשיו מצאתי ששוב, הקלטת קול לא עבדה, וזה מאוד מעצבן אותי. אז לא פספסנו הרבה, פשוט גילינו שהבן אדם תחת פיבל מיינד. אוקיי, אז אני לוקח אבן וזורק אותו למים, לראות מה קורה לאבן. יש פלופ כבד, כאילו זה יותר סמיך ממים. זה נכנס, זה שוקע, אבל לקח לזה רגע. מעניין. מה זה נראה לכם? זה נראה לכם סמיך כמו דם? אני מנסה לרחרח את זה. זה ממש מסריח. זה מסריח כמו מה? כמו גז? כמו אפר? כמו חומצה וולקנית? כמו... כמו רפש רקוב. אוקיי. מוזר מאוד. אולי זה... שיר, יש לך מקל במקרה? אני בודק גם באינבנטורי שלי לראות אם יש לי משהו מעניין. שיר כבר מזמן אמרתי שהיא לוקחת כמה אבנים ומקלות בשק קטן. אוקיי, את יכולה להעביר למקל? כך. אני לוקח מקל, אני מתחיל לנסות קודם כל לראות אם אפשר להרים דברים, אם יש דברים במים שאפשר להרים אותם, ושתיים, אם קורה משהו למקל. כשאתה דוחף את המקל פנימה ואז מנסה להוציא אותו, זה קשה, משהו מתנגד, ואתה בסוף מצליח ואתה רואה שפשוט יש המון המון סליים ורפש עדיין דבוקים אליו, מחוברים למה שיש בבריכה הזאת, וזה די דוחה. תאר לעצמך את הרוק של הזינומורף, אבל בכמויות גדולות. חוץ מזה, אני מזכיר לכם, יש גופה בפנים, ואתם רואים. אנחנו רואים גופה בפנים? כן. חסרת ראש. תגידו, נראה לכם שזה עוז מת? אולי קודם כל נוציא את הבן אדם שבפנים. סם, אתה יכול לשלוף את הגופה? אתה בטוח שזה מה שאתם רוצים לעשות? לא, אבל זה יכול להיות מסוכן לסם, תן לי לעשות את זה. אוקיי. כל עוד דסטיני ב-10 פיט, אני מאמין בכולם. הנה, ושיר עוברת לפה ומנסה להוציא את הגופה. גלגל כוח. שיר מגלגלת כוח ביתרון. אוהו. לא בטוח שזה יעזור באמת. לא משנה, תשכחו את מה שאמרתי. אני אקח את ה-20 TV הזה. 20 TV יוצא 18, כן. אז שיר ניגשת בזהירות, תופסת את הרגל של הדבר הזה, מתחילה למשוך אותו החוצה. גם, זה קשה למשוך נגד כוח יניקה כלשהו שמתנגד, אבל בסוף צריכה לשלוף אותו ולגרור אותו החוצה. הנה. כמה נראה לכם הוא נראה דומה לבחור שיש בחוץ עם ראש, עם ראש מרוסק? כאילו בלי החלק של הראש, גם לזה אין. אני אגיד שהגוון אור לא אותו הדבר, וגם הלבוש נראה שונה. יכול להיות שזה חבורת הרפתקנים? אני עושה עליו חיפוש לראות אם יש עליו מסמכים מזהים, יש עליו משהו. זה מעניין, בוא נראה רגע. רמזים לזה הוא טוב. אני מסתכל על החומצה, האם היא זזה, או החומצה, דבר הדביק הזה, האם היא תנועה מוזרה. מה יהיה עליו? הבגדים שלו נראים יחסית איכותיים, אבל שום סגנון שאתה מזהה. יש לו גלימה, קצת מרופטת, ועל האזור הכתפיים והחזה שלו, מה שנראה כמו איזשהו שריון מתחתי כלשהו. עליו, surprisingly, nothing. אוקיי. למה הוא פה? הוא בן אנוש? הוא... הצורה שלו.
זה מה שאתה יכול לזכות. אבל יש יצורים עם הצורה הזאת שהם לא באמת בני אנוש. אוקיי, אבל הוא דמוי אנוש. דמוי אדם. מה המצב שלו מבחינת ריקבון, רגנר? לא כזה, הוא בעיקר קשה לראות דרך כל הסליים שהוא מכוסה בו, אבל לא נראה שיש לו יותר מדי נזק חוץ מזה שמישהו ערף לו את הראש. נראה לך שהנוזל הזה פועל כמו הלחש של הכהנים שמחזיק גופות הרבה זמן טריות? אני לא בטוח, אבל נראה ש... לא, תמשיך. יש את הדרך היחידה לדעת, אני מרגיש שאחד הדרכים לדעת היא לשאול את הבחור הזה, והדרך לשאול את הבחור הזה היא להחזיר אותו. או, יש דרך קלה יותר! שרגנר יגרום לו לעשות... לא, אי אפשר לעשות הטומנט. שיט. הוא לא יכול לעשות הטומנט להלמנט אוף אינטליג'נט. הלמנט אוף אינטליג'נט. כי הוא לא יכול להתרכז שעה? הוא לא צריך להתרכז. רגע, יכול... הפילבלמיינד נותן לו או לא נותן לו לעשות? למה? הפילבלמיינד לא אמור נראה לי למנוע ממישהו לעשות הטיונמנט. אפשר עקרונית לגרום לו לעשות, אם אולי אני צריך לגרום לו לעשות הטומנט לזה ואז פשוט להוריד את הטומנט. לתת לו שעה עם הדבר הזה? כן. ואז הוא יחזור עם אינטליגנציה, ינבר איתו, ואז אם נחליט, אם הוא נחמד, נרפא אותו, אם לא, ניקח את זה. אני לא בטוח אם זה יעבוד, זה נשמע שזה יכול לעבוד, אבל... פיבל מיינד, זה הציל אותי מפיבל מיינד. כי זה דואג שהאינטליגנציה שלך תהיה חייבת להיות גבוהה יותר. אוקיי, אז אנחנו רוצים להמתין כאן, אה? אני באמת לא בטוח שאפשר... שאפשר לעשות הטיונמנט? כן, כשהוא במצב כזה. האם יש חוק נגד זה? כתוב פה, the creature can't cast spells, activate magic items, understand language or communicate in any intelligible way. אני אקח את זה ככה. סבבה, אז לא. אנחנו לא יכולים לשכנע אותו לעשות לו אטומנט. כן. נגיד שהוא לא יכול להפעיל מג'יקל אייטם, אז אם הוא לא היה אטומנט לזה כבר קודם, זה לא נחשב. הוא מתקרב לבריכה וככה קורע ליד ומסתכל פנימה. יש לי רעיון. אני אבקש את עזרתו של האל הגדול מורדין, ש... ייתן לו בחזרה את תבונתו. אם הוא יצור שהוא וורזי, אז אני מניח שהאל יענה לבקשה ויחזיר לו את התבונה שחסרה לו. אם לא, אז אולי לא כרגע. אבל מורדין לא כבר הביא לך את הכלים לזה? אתה לא יכול להטיל את הלחש שמחזיר אותו? אני צריך את בקשה שלך למורדין לבעיות אחרות שיש לנו. כן, מורדין כבר הביא לך את התשובה, אתה רק צריך לבחור. קודם כל, עם כל הכבוד, ברובו, אני מבקש את השיקולים של מורדין, את לא מומחית כל כך, וגם אתה לא, אבל עושה כל הכבוד. הוא הביא לך את הכסף, אתה צריך לבחור. כן, אבל הוא הביא לי את היכולת, אבל הוא לא הביא לי, אבל אולי אפשר להתייעץ איתו בנוגע לאם צריך להשתמש ביכולת. אוקיי, אז יש לך לחש לדבר עם האל שלך, לא? ביקשתי ממך להכין אותו בשבילי. זוכר? אני לא בטוח אם ביקשת להכין אותו עכשיו, בואי נסתכל רגע. לא, לא עכשיו, זה היה לפני כמה ימים, יומיים. כן, ונראה לי והשתמשנו בזה כבר, לא? כן, אז אתה לא יכול להטיל אותו שוב? אני לא חושב שכרגע, איך זה תזכיר לי איך הלחש נקרא? קומיון, יש לך אותו שם. קומיון, לדבר. האמת הוא מוכן, אבל זה לחש רמה 5, באותה מידה כבר עדיף להטיל את הגרטר רסטוריישן ולבסבס את היהלום. It is a ritual. Fair enough. אוקיי. הלוואי, הלוואי, הלוואי שהשחקנים ישתמשו ביותר אפקטים כאלו שפשוט נותנים להם מידע. אוקיי, רגנר יכול לשאול את מורדין אקטיבית. אז בואו רגן ונחשוב על השאלות, כי יש שלושה שאלות, או שלוש שאלות יותר נכון שאפשר לשאול. אז אחת זה, האם... יופי, אז תשאל אותו אם זה רעיון טוב להחזיר אותו. אוקיי, ומה עוד אנחנו רוצים אולי לדעת? כדי למנוע תקלות ובאסה של שחקנים בעתיד, אני אגיד לכם, תנסחו שאלות שהתשובה, שההבנה שלהם תהיה ברורה ואפשר חד משמעית. אם אתם שואלים, האם זה רעיון טוב? למה?
לאיזו מטרה? למי? האם זה יטיב לנו? גם. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? להטיב לנו זה משהו שלא אומר... האם הוא שייך לגוד אליימנט? לא, זה לא כל כך רעיון טוב. האם זהו רצונך שנחזיר לו את ההכרה? אין בעיות. זרן, תחליט מה מורדין רוצה. בדיוק, אתה עכשיו תחליט מה מורדין רוצה, אז השאלה הראשונה תהיה, האם רצון שלה אלך? מור, מה אתה חושב על זה? אני יודע, תחזירו לו, אל תחזירו, מה אכפת לי? עכשיו תנו לי לעבוד בשקט. סוג של, כן. אז תשאל את מורדין... האם יהיו השלכות טובות לעולם? האם הבחור הזה יהיה... איך אומרים את זה בעברית? לא משנה, נגיד באנגלית. יהיה התקפי כלפינו אם נחזירו את התבונה שלו? האם הוא יהיה עוין? כן, האם הוא יהיה עוין? ואז דרנו. האם סקולקינג עבר בכלל בקומה הזו? האם סקולקין... או, אפשר פשוט לשאול על סקולקין אם הוא נמצא בקומה הזאת, ואם לא, אז אפשר... הוא עבר, עבר. לא, הוא לא נמצא, עבר. אם הוא עבר. רגע, אתה מחפש משהו שלו שנמצא כאן, לא? חושד שיש פה משהו ששייך... לא, לא. מעשה, אני רוצה למנוע ממנו. אוקיי, שנייה, בואו... אברוס, דבר רגע בקומן תקין. מה אתה מחפש ששייך לו? מה השאלה המדויקת? אני מנסה להבין מה השאלה המדויקת. האם מה נמצא כאן? מה אנחנו מחפשים כאן? לדעתי, כספת. כספת. זה מה שאתה מחפש... אתה לא יודע אז מה אתה מחפש. לא. אז אולי תנסה לנסח את השאלה בצורה שתהיה יותר מדויקת. אנחנו מחפשים כספת של ה-White Rabbit. כסף... אז אתה רוצה שאני אשאל האם נמצאת הכספת של הארנב הלבן כאן? זה לא אמור להיות אבל מוגן על ידי מיסטרה, אלא אחרי... זהו, זה מוגן על ידי מיסטרה, ככה שלא בטוח שאפילו... מורדין הוא החזק באלים! אבל יש ביניהם... אבל תקשיב, אני כבר עברתי אל הנושא הזה כשדיברתי עם ההרלד של מלכת ההורים, יש ביניהם הסכמים. מיסטרה, מורדין! דסטיני, דסטיני! זהו, לדסטיני יש משהו להגיד לזה, לא? לא, היא נראה שהיא מסכימה עם זה. רגנר, הם תמיד דנים אחד עם השני, הם לא פועלים אחד מול השני בכוח, ואלא על השתק. כן, אתה עדיין במיוט. לא באשמתי. אוקיי, בכל מקרה, מה השאלה המדויקת? מה השאלה המדויקת עבור עושה את הרוצה? אנחנו מחפשים, תראה. אני אסביר מה קורה, מה קרה, אוקיי? אוקיי. אנחנו קיבלנו ידיעה שהסקולקינג הסתובב איפשהו מתחת לקומה 18. אוקיי. אוקיי? אנחנו חקרנו את רוב הקומות, די בצורה יסודית. הקומת בין היחידות שלא חקרנו בצורה יסודית היא זאת. כלומר, יש לי חשד שהוא חיפש משהו... כן, אבל האם הוא לא הסתובב בעוד קומות? האם זה ייתן לך... יכול להיות שהוא הסתובב בעוד קומות, אני פשוט... בגלל זה אני מנסה להבין... בגלל זה אני מנסה להבין מה השאלה הזאת תעזור לך, כי אם הוא הסתובב... אנחנו הסתובבנו עכשיו בהרבה קומות. אז האם... השאלה האם הוא הסתובב... האם משהו מחפש נמצא פה? האם משהו מחפש נמצא בקומה הזאת? אתה לא יודע מה הוא מחפש אבל, נכון? אני... לא. זה לא משלם מה הוא מחפש. אנחנו לא יודעים, אנחנו מנסים להבין מה הוא מחפש. אוקיי, אז בוא תכתוב לי את השאלה. אוקיי, אז בוא תכתוב לי את השאלה, משהו, האם השאר בלה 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 מחפש כאן, כדי שאני יודע לנסח את זה בצורה תקנית קשה אם נדבר עם האל. אתה צריך לתרגם את זה לגמדית, נכון? שכחתי. אתה יודע, הרי כשנדבר עם אלים, בבריף, בפרסייס, כשנדבר עם אלים, בפרסייס, בבריף, בסיטד. כן. ביגיי! כן, לשם הם עוד פה, עם כל החברות האלה. make it happy, make it snappy, make it gay! טוב, אז שאלה שנייה אני אנסח, לגבי האם... אוקיי, אם הוא לא בקומה הזאת, אתה רוצה לשאול על עוד קומה אחרת? שרי, איזה עוד קומות? 15? בדקנו חלקית. כן, את הקומה הבאה לא בדקנו, את הקומה של
אילי תהילים, כמעט סיימנו לבדוק, אבל יש שם את התולעת. אוקיי. ואת קומה 17 לא בדקנו, וגם לא את 18, ולא 19, ולא שאר. זה 18 ומטה, ככה שזה לא יכול להיות 18 ומטה. למה אתה לא... למי אתה מרביץ עם הפטיש? אני סתם לוחץ אחד, ואני אוהב את זה שזה עושה קוויק, זהו. אוקיי. אוקיי, טוב, אז האמת רציתי לכתוב בצ'אט. אני רק רוצה להגיד, יופי, שחר גילה את ההוטבר. בדיוק, אוקיי. אני טועה אם לשאול פשוט על ה-White Rabbit או לא. כאילו, כי זה נראה לי הדבר הכי טוב. כן, אבל זה של מיסטרה, זה כנראה מוגן על ידה, ויש הסכמים בין אלים. אילו רק דסטיני הייתה יכולה לדבר עם אלה שלה כמו שאני הייתי יכול. יכולה לשאול את מיסטרה? אבל רגע, היא יכולה. היא יכולה, אם יש לה את הלחש? יש לנו את הרינג אוף ספל סטורינג שקנינו. טכניקלי? זה מעניין, וואו, אוקיי, זה שימוש מעניין. רגע. זה מי שמטיל את הלחש. השאלה היא האם אתה פונה לאל שלך או לאל אחר? מורדין, אוי לא, אתה יכול להעביר את מיסטרה. שלח רגע את קומיון לצ'אט בלי ספל סלוט. שלח את קומיון לצ'אט. וואו, זו שאלה טובה. וואו. יור דיוטי או דיוויין פרוקסי? יור דיוטי או דיוויין פרוקסי. אוקיי, אז אם היא מטילה, היא נחשבת שהיא זאת שמטילה, אז היא תדבר עם האלה שלה. כן? יופי. אוקיי. מיסטרה זה it's a good thing, כזה. מיסטרה היא האחת שקשורה לזה. אוקיי, דסטיני. אני לא חשבתי שאני אגיד את זה. בהחלט לא בהכירות הקצרה שאנחנו מכירים, אבל... הטבעת הזאת, אני נותן לך אותה. תשמרי עליה טוב. ואני מצווה שתחזירי לי אותה בסוף השימוש. שמנו שם לחשים כלשהם? לא צריך לרוקן משם את כל השילד שנמצא? כן, לא יש שם בטיים. לא, שילד לא נמצא שם כי אמרנו שאי אפשר להטיל אותו כריאקשן, לא? בעצם אמרנו שאם פוגעים בך ואתה מטיל בתור ריאקשן, אז אתה יכול לשם? אני לא זוכר אם אמרנו את זה או לא, אבל בוא נגיד שאין שם כלום. אני חושב שמגיע לדבר הזה קצת נרפינג. מה, לקומיון? לרינג אוף ספל סטורינג. מה? רינג אוף ספל סטורינג לא צריכה להיות שום נרפינג. Any creature can cast a spell of first to fifth level into a ring by touching the ring as the spell is cast. The spell has no effect. כן, הם עוד צריכים להסביר כמה דברים לגבי איך הדבר הזה באמת עובד. זה גרסה 5, כל ההסברים בג גם ככה. בדיוק, זה הכל זה לא יהיה בך. אז בכל מקרה, אני נותן לך עכשיו דסטיני את האפשרות לדבר ישירות עם האלה שלך, אז אני מקווה שאת מעריכה את זה. כן, אני אשאל אותה לגבי ה... הכספת של ה-White Rabbit. האם הכספת של ה-White Rabbit נמצאת בקומה הזאת? זה לא פייק, זה מאוד ברור. שור, הייתי כן תצטרך אבל שעה לעשות לזה attunement, אז או שנחכה לשורט רסט ובינתיים נתקדם, או ש... אני מסכים תשומת לבכם לשעון. כן, בואו נשב פה שעה, יתחיל הערב, ואז נמשיך, עד הלילה. טוב, אוקיי, אז מחכים שעה. טוב, שמישהו יכתוב את השאלה השלישית, כי שיר בינתיים כתבה את השאלה. טוב, אוקיי, אם מחכים שעה, אז אני יודע מה אני אעשה בשעה הזאת, כולם יודעים מה אני אעשה בשעה הזאת? כן, שיר מחזירה את הגופה לתוך הבריכה ויושבת לה בצד משחקת עם האח בראש. מעולה. אברוס, משהו מיוחד? חמש עשרה? תסתכל, יש פעמיים בקומה הזו ואז שאלה על קומה 15. אוקיי. נו נגלה, יש לי עוד משהו מיוחד שאני אמרה לשאול? טוב, אין לך משהו על דאונטיים? לקרוא ספר או משהו? ערן, מה החוקים לגבי העתקת ספר ממגילה? אתה יכול לעשות את זה במנוחה. שוב? העתקת ספר ממגילה? העתקה לספר ממגילה. סקר
סקרייבינג סקרולס. אתה לא יכול לעשות את זה בחלק של הלייט אקטיביטי בלונג רסט, אירן? נראה לי שכן. זה לא אמור להשפיע על מנוחה קצרה. סקרייבינג סקרול. amount of time and money. סליחה, נכון, זה להעתיק. זה copying spells, נכון, זה כתוב copying. אני צריך לחפש תחת spell scroll. spell scroll is a magic item. If the spell is on your class's spell list but a higher level than you can normally cast, you must make an ability check. Okay, בסדר. A wizard spell on a spell scroll can be copied just as spells in a spell book. When a spell is copied from a spell scroll, the copier must succeed on an arcana check with a DC equals to 10 plus the spell level. אני חושב ש... לפחות איך שאני הייתי מפרש את זה, זה אתה משקיע את הזמן ומשקיע את הכסף, ואז בסוף אתה מטיל את, את הצ'ק ומצליח או לא, the spell scroll is destroyed. סבא. עם פלוס 13, יש לי סיכוי טוב. רק אל תגלגל פחות מ-6. פחות מ-2. מקרה שאני צריך, או פחות מ-6. אתה רוצה... חכה רגע לפני שאתה מטיל. אני לא עכשיו, זה יהיה... לא עכשיו, אני סתם גם מתעשה קצת בזה. אז אם זה לא עכשיו, אז לא נעשה את זה עכשיו. אז יאללה, אז אני מבזבז את השעה הזאת בלהכין... שריון לאימפ המטופש של דסטיני. מה אתה קורא לו מטופש? Because he's an imp! He's a divine imp. There is no such thing as divine imp. If he was divine, he wasn't an imp! זה כתוב... אבל היא וורלוק של... דיווין. לא? לפי מה ש... ואלה תקן אותי לפי מה שהיא אמרה לכם, ואני לא טועה לפי מה שהיא אמרה לכם, היא נשבעה שבועה למיסטרה וקיבלה ממנה כוח, אבל אחר כך היא סוג של עשתה איתה עסקה פרטית. זה דיווייני? אלה, קודם כל, זה מה שאמרת? אני לא חושבת שאמרתי את זה לכם, אבל זה הסיפור בעיקרון. הבנתי. אוקיי, אז כן, אוקיי, אז מה שהדמויות יודעות זה שהיא פלדין של מיסטרה. אוקיי, אז אנחנו אפילו לא יודעים למה יש לה אימפ. טוב, בסדר. אז אתה לא יכול להגיד שהוא דיווין אימפ. לא, אז זה לא דיווין אימפ. אתה צודק לגמרי, אני לא יכול להגיד שזה דיווין, אני לא יודע שזה אימפ. אני חושב שזה אימפ שהיא השיגה איכשהו, אני לא יודע איך. ברור. רגע, אז אני רוצה רק לוודא משהו. טכניקלי זה דיווין אימפ. זה נורא מצחיק. רגע, למה מסומן לי? אני לא יודע אם זה מסומן לי עכשיו שהשתמשתי בשני הצעון דיווינטי, כי עכשיו זרקתי. זה מסמן את זה רק כשאתה בצ'אט, רק כשזה מתעדכן. אז אם זה מתעדכן מ-1 ל-0, אז היה לך... הבנתי, אז אם אני אזרוק את זה עוד פעם ואגיד שאין לי users, נכון? אמור להיות. כן, יופי, אז סבבה, אז היה לי עוד שימוש. אז אני בינתיים לוקח את קצת מהמתכת שסם שם, ואני עושה תנועות עם היד, לוקח קצת את הוורמרים ועושה כאילו אני דופק בזה, אבל לא באמת, וזה עדיין איכשהו משתנה, עד שזה נהפך לשריון הקטן ביותר שאי פעם ראיתם. טוב, אז בסוף השעה הזאת, דסטיני אטיונד ל-Ring of Spell Storing, אני מוסר לה. הנה שריון לאימפ שלך, שימי לב שיש כאן חורים לכנפיים, זה לא היה הכי סטנדרטי, אבל זה מה שצריך. ובכל מקרה, אני עכשיו אטיל את הקסם לטבעת, ועוד 10 דקות עוברות, או 11 דקות, ואז אני מטיל את ה... רגע. את הקומיון, כן, את הקומיון לתוך הטבעת. אוקיי, עכשיו אני יכולה להטיל את הקומיון? רגע. Yes, you can. אנחנו כתבנו בצ'אט פה את השאלות שרצינו לשאוץ'. לשאוץ'. כן, לא פגעתי עם שום מפתח שסובבתי על חוט במצח שלי עכשיו. יפה. טוב מאוד. נשמע מאוד חכם. Keep doing that. Well.
או, הפיצה שלי הגיעה, אני שנייה בה. אוקיי, מה קורה? אלה. אלה, by the way, light is gone. הברשה. כן, כן. היא מחזירה את זה לעצמה, את הלחש. לא תדיד, איך אני עושה? אני צריך לבטוח את המקשים. איך קוראים למודל של זה, של האפקטים שעם המחבר משנים? Convenient effects? זה תחת convenient effect, תודה. אוקיי. מה, איך את פונה למיסטרה? למיסטרי? מיסטרי. סיסטר! וואו, איזה מתמעצמדת שפונה לאלים בצורה כזו. היא כזה קוראת על רגל אחת, כאילו שהיא באה להישבע, וככה היא מתפללת. ואז היא כזה נוגעת בתיבת, ואומרת, מיסטרה, שתעני לי על כך. את נורא מקוטעת. אני צריכה לשחק בגלל. וחבל לי שזה קורה דווקא בקטע הזה. כן. אז היא כזה רוכנת על רגל אחת, נוגעת בטבעת ואומרת מיסטרה, אני צריכה שתעני לי על כמה שאלות. עובר רגע שבו נראה כאילו כלום לא קורה ואת לא מרגישה שום דבר והסביבה לא משתנה, עדיין הכל נראה אותו הדבר ומבחינתך כשהצטרפת למסדר זה היה כאילו מה שהוא השלים לך חלק מהגורל זה הרגשת סוג של שלמות כשיצאת משם היה שם חוסר אבל עדיין נשאר משהו זאת אומרת היה לך עדיין את השבועה שנשבעת את החלק ממך שנתת למיסטר אבל היה שם חצי אחר חסר עד שהצלחת ליצור את הקשר באופן אישי ואז זה הרגיש כאילו החלק הזה חזר ועד עכשיו זה באמת הרגיש לך כאילו הכל היה שלם שוב והיית שלמה עם עצמך אבל עכשיו כשאת מנסה שוב לפנות אליה ישירות זה מרגיש כאילו רק החלק החדש הוא עם קצת, והחלק הישן יותר נשאר עמום ושקט. ואת, זה נקלט לך בראש לפחות שבריר שנייה לפני שאת קולטת את התשובה. שבאמת נשמע כאילו מי שעומד מאחוריה מנסה להיות מרוסן. כשאת שמעת, כן ילדתי, מה אפשר לעזור לך? כן, כאילו שואל את השאלות האלה, האם הבחור יהיה עוין, במידה ונרפא אותו, נרפא את שכלו? את יכולה להצביע לי עליו? כן, אני מצביע עליו. לא, הוא לא עוין. אוקיי. האם הכספת של הארנב הלבן נמצאת בקומה הזו? זה באמת מרגיש לך כאילו לרגע כאילו היא מתרחקת מהמיקרופון ובודקת משהו בצד כן, לא האם הכספת של הארנב הלבן נמצאת בקומה 15? עובר עוד איזה שנייה או שתיים של בודקת את עצמה לא, גם לא שם אוקיי, תודה לך על התשובות ועל שענית לי. חבל שהזמן שלנו כל כך מועט, ו... it's gone. אוקיי, אז... אוסרת לכם, אפשר לרפא את הבחור, הוא לא יאוין. הכספת של הארנב הלבן לא נמצאת לו כאן, ולא בקומה 15. או, אני עדיין רוצה למצוא פה את אקטוריה.
אל דאגה, אני יכול להטיל עוד פעם קומיון ויכולה להמשיך ולתקשר עם מילה כמה שהיא רוצה עד שנדע את כל התשובות. אתה רוצה לשאול על זה גם על קומות 16, 17 ו-18? ברק פוגע בגרייסון. בגרייסון? שחר, ברק פוגע בשחר. אז איך זה היה לדבר עם האלה שלך? אני מניח ש... זה היה כבוד שאת לא יכולה לדמיין. כן, זה בהחלט משהו מיוחד, זה לא קורה הרבה. היא גם נחמדה כמו האלה שלי? לא יצא לי לדבר עם מלכת האורבים, אבל אני מתארת לעצמי שמיסטרה טובה ממנה. אוקיי, אנחנו רוצים עד להמשיך לשאול שאלות, אני מבין. אנחנו לא רוצים לרפא אותו? כן, בוא נרפא אותו קודם, מסכן הבחור. ולקבל הבנה? אתה אמור להיות טוב כאן, רגנר. אני לא ממהר, אני רוצה לעשות את זה, כמובן שאני רוצה לרפא אותו, אבל אני לא ממהר לעשות דברים שיכול להיות שאולי עוד מידע חדש ייתן לנו תשובות אחרות, אבל כן, אני חושב שהגיע הזמן. טוב, בסדר גמור. Greater Restoration צריך, נכון? כן. מקסים. אוקיי, אז... On that Diamond Dust. כן. Diamond Dust בשווי 100 גולד, נגיד לה ביי ביי. רגע, אני רוצה... אני בודק עכשיו את מה שיש לי. יש לי שני דיימונדס, כתוב לי. למה לא כתוב דיימונד דאסט? אולי כתבתי את זה בדין דיבי. אתה כתבת את זה דיימונדס ברבים כי שברת אותם לחלקים קטנים וחלק קפקה. זה בסדר, יש לך פה פטיש וכלים. תרסק. אונו מומנטו, אני בודק משהו. בוא נסתכל, דיימונדס. מוזר. כתוב שיש לי שני יהלומים של 200, לא כתוב לי שיש דיימונד דאסט, אבל אני יכול לקחת יהלום אחד להפוך אותו לדאסט. יש לך פטיש קסום ויש לנו שריונות מעד מנטייט. שור, אוקיי, לוקח יהלום בשווי 100 גולד. לא, רגע, שים בסקית. שור, שם בסקית. מדעת שיש סקיות גם בתקופה שלנו. סק, סק, סק. לא סק ולא סקית ולא נעליים. שים את זה ב... כוס של תחינת צמחים ועלי ומחבש וזה מספיק טוב. אני מזכיר לכם שבחדר הקודם שבו הייתם, כשלקחתם ממנו כל מיני דברים, הקופסה השחורה שלקחתם הייתה מונחת על משהו שנראה כמו מגבת אפורה קטנה. אוקיי, מגניב. והבלוק של חימר שלקחתם גם הוא היה עטוף באיזשהו בד. מעולה, אז נחזור, נשים את זה על מגבת. ונעטוף את היהלום במגבת יותר נכון, ואז בום, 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 יש לנו דיימונד דאסט. בכיף, רק אני אגיד שכשאתה תופס את המגבת הזאת, היא מרגישה לך מרקם מוזר, כאילו אתה מחזיק חתיכת אור. אוקיי, אני לא אחשוב על זה כרגע. טוב, אז I will cast Greater Restoration. או כמו שאומרים אצלנו מגמדית, גרייטור רסטוריישון. גרייטורוס רסטורנטורוס? בדיוק. גרייטור רסטוריישן? אתה בשמורת טבע? That's greater preservation. לא, גרייטור פרזרוויישן. אוקיי. חברים, אני מבקש. לא משנה. כשאתה מתרכז מעליו כזה, הוא מנסה ככה אולי קצת לדגדג את הידיים שלך כשאתה מנסה, אתה מטיל את החלקים הסומטיים, ואז לבסוף פוף, ויש מין הבזק קטן של מה שנראה כמו אבק לבן שמתנדף מהר, והוא כזה Oh, thank God! אתה בסדר, נארי? היה לך כיף לשחק איתי ועם העכברו שלי בזמן שהיית במצב לא טוב? לא, האם רגנר לובש גלימה? לא. לא, שריון. אברוס, שיר? כן, שיר יש גלימה שמשנה צורה בצורת כפיים. אברוס, יש לו סתם גלימה. אז הוא ככה, הוא מסתכל מסביב, מסתכל על עצמו.
הוא מתחיל להתחיל להוריד את הריתמה הזאת ממנו. מישהו אחד יכול להשאיר לי גלימה, זה נורא מביך כל הקטע הזה. אתה רוצה שיראו אותך? טוב, אני אתן לו את הגלימה שלי. את אוהבת ללבש באזור חלציים בלבד, הוא כזה ככה מטף על גלימה ונסה איכשהו להיות יותר מכובד. זה היה רק בזמן אימון בקבוצות. אין לנו בגדים ב... אין לנו בגדים בהול? לא לקחנו בזמן האחרון, ויש פה בגדים על גופה. יש אפילו כמה. לא, אני לא נוגע בדבר הזה. איכסה. מה קורה פה? מה קרה פה? מה קרה לך? ספר לנו. לא ספר. קודם כל, איך קוראים לך? השם שלי הוא אליקס גספר, תודה רבה. שנייה. מציגים כל אחד. שזוכר את השם שלו מרשימת תכנון רובוט של רגנר, הליקס. מה? איך קוראים לו? הליקס, סליל. מה? ערן, אתה רשמת את השם שלו? עשיתי לו שאוט טו אבריוואן. הנה, הליקס גספר. כן, אתם פה, רגע. תזכירו לי איפה אנחנו נמצאים? במבוך של הצ'אפה. כן, כן, ברור, אבל איזה קומה אנחנו? 14, המבצר של דום קראון, שהוא טיפה השתגע. 14, אוקיי, כן. כנראה שהייתם כבר בקומה 9, דוורמרקור. הבית ספר, לקוסמים. כן. כן, אוקיי, יופי, לפחות זה. הייתי סטודנט שם לפני... לפני בערך חודש. שחטפו אותי ולשרת פה את השפיט הזאת שמעיזה לקרוא לעצמה, ואחר כך היא נתנה אותי ליצור הזה, הוא מצביע לאיליטיד בתוך הבריכה, שהטיל עליי את הלחש שאתם כרגע ביטלתם. תודה דרך אגב, כמה שזה שווה את זה. רגנר, הוא נראה לך אומר אמת? אינסייט צ'ק. רגנר, גלי האמת שלנו. לגמרי. עם אינסייד של פלוס 8. זה רק זה? שואלים כן. את רגנר, רגנר מכיר את הדבר. אם לא ראית את הגלגול, אם יעברו כמה שניות ולא ראיתי זה, אז אני אגיד לכם. אתה קולט בעיקר ממנו שהוא נרגן ואין לו כוח לכל השטויות האלו, והוא רוצה פשוט לצאת מפה. וכנראה לא רואה טעם בלשקר לכם, אחד אחרי שעזרתם לו. יש לך דרך בטוחה לצאת מכאן? כן, אני מכיר את המקום. או, כן, הוא מצביע לכיוון הדלת השנייה, הכניסה השנייה. יש שם, אני יודע שיש שם שער שיכול להביא אותי לאן שאני צריך, התפעול שלו קצת... קצת מסובך, בוא נגיד את זה ככה. רגע, האליטיד בבריכה הוא חי, הוא מת? הוא חסר לו ראש. זה שחסר לו ראש. אם אתם צריכים תזכורת, הראש שלו נמצא בחדר הקודם. רגע, הגופה שהוצאנו זה האליטיד? כן. זה מה שאמרנו הבחור. עכשיו, מה מפריד לנשים? הבנתי, סבבה. הראש. אז תקשיב, מר אליקס, אני... די בטוחה שאתה מבין שאנחנו רוצים תשלום, אתה מוזמן לסגור על תשלום מול הקוסם שלנו פה, אברוס. הוא ככה פורס את הידיים שלו ככה שהגלימה ככה תתפרס, ותראה שהוא לובש תכלס אזור חלציים פשוט מאוד וזהו. נראה לך שאני סוחב עליי כסף ברגע הזה? קוסם, את לא צריך כסף. אני לא מבקשתי תשלום עכשיו, אני אומר תשלום בכללי, אוקיי? תסדר את עצמך, תעשה, תתארגן, ואז תביא לנו. כן. בוא נדבר על זה שנשרוד לפחות להגיע דוורמרקור ואז נראה. אל תדאג, תשלום גם יכול להיות העתקת לחשים. נכון, גם זה יכול להיות תשלום. אז הוא עושה ככה? לא, אני לא חושב שהספר שלי עליי. יש לך איזה לחשים אתה יודע? אולי אני יכול ללמוד, אולי אתה יכול להעתיק אותם לספר ואני אלמד ממנו. האם תרצה לנחש שוב איך ביליתי את השלושה שבועות האחרונים? טוב, אוקיי. יפה שאתה יודע כמה זמן.
טוב, בסדר. טוב, בכל מקרה לעניינן, תגיד לי, בבקשה, איך הילד הזה מצא את מותו? נוראי. זה אלף אפל בא לפה לפני איזה יום או יומיים, והם נלחמו עד שהוא רף לו את הראש. אלף אפל? רגע, זה לא הזיכרון של דום-קראון? ככה מסתכל עליך שאתה לא אלף אפל, זאת אומרת, יש כמה מאפיינים שונים, אבל אתה עדיין נראה מאוד דומה. וככה מסתכל עליך, אתה לא מכיר אלפים אפלים? פגשנו פה בקומות למעלה. כן. אנדרדארק? מישהו? לא? כן, כן. אוקיי. זה לא אנחנו, זה לא ה... אוקיי. אז אלף אפל, פייה, הרג אותו. והמשיך. אתם מתכננים לבלות פה עוד הרבה זמן או ש... אתה יודע איפה אנחנו יכולים גם לפגוש את הקטוריה במקרה? הרי אם רוצים לשאול אותה כמה שאלות? לא ראיתי אותה מאז שהיא זרקה אותי. ביצור הזה. ואתה יודע איפה בדרך כלל מבלה פה בקומה? עד כמה שאני זוכר היא לא. היא באה והולכת כחירות עיניה. אז אתה מתכנן לחזור עכשיו לבית ספר? כן, כמו שאמרתי, היציאה הפשוטה מהקומה הזאת לא כל כך פשוטה. אז ככה מסתכל על, בעיקר על אברוס, שלוקס דה פארט. כמה מגילות מיותרות יש לך? מגילות מיותרות? כן. אתה שואל שאלות קשות. אני לא חושב שזה כל כך קשה. שאלה פשוטה? לא. יש לי, המגילות שלי לא יכול, לא יעזרו לך בשיט. אתה צריך קוראים לזה? קוראים הקסם הזה שעושה רע. פרייבט סנקטום? לא, טרמטולוג'י. טרמטולוג'י? יש לך מגילה של קנטריפ? כן. אתה לא יכול לכתוב קנטריפ? אפשר. לכתוב קנטריפ על מגילה? אפשר. טוב, יש לי את זה, יש לי מגילה של Calm Emotion, Text Thought, זה לא יעזור לך. Calm Emotion, זה Text Thoughts, לא, אני צריך עוד משהו. מה עוד יש? אגרי? אגרי, אגרי, לא, עדיין צריך עוד. מה עוד יש לך? אולי פשוט נלווה אותך בחזרה בביתך, בית ספר? זה טיול ארוך. יש לי רעיון, יש לי רעיון לתשלום. דבר עם... עם המד מייץ'. עם המנהל ש... כן, שיפסיק את החרם עלינו. זה משהו שאני יכול לנסות לעשות. הוא קצת עומד על שלו הרבה זמן. לא, אתה יודע, להטיש אותו. כל העניין של התשב. תציין כמובן זה שהצלנו אותך. שנייה, רגע. בדיוק הוא מקבל סטודנט חזרה, אני יודע שהוא נואש לסטודנט. Take a minute. מה את חושבת על דסטי? חיון את השלום אחר? לא, זה יכול מאוד לעזור לנו. תכלס, זה רעיון חמוד לבוא לעשות על כולנו פור קלאוד, כי בבינו יש לנו... או אדוונטג' אני אוהב את זה שמצאנו דרך לעשות אביוז לגמרי לרינג אוף ספלסטורינג ופשוט לשאול את האלים מיליון שאלות ולקבל את כל התשובות. כן, אבל בצד שני ערן מאוד מנומס עם האלים. גם ערן רוצה שישתמשו בלחשים האלה, אז זה לא כל כך אביוז כשהשעם רוצה. אתה לא יכול להתעלם בשעם על ידי שאתה משתמש במה שהוא רוצה שתשתמש. בדיוק. וחוץ מזה, זה גם יחסוך לנו מלא זמן, אם נדע בדיוק באיזה קומה זה נמצא, נוכל לשאול לנו איך לשם. מה פספסתי כשנפל לי המחשב? הרגנו את הדרקון, הצלנו את הנסיכה. ודקדקתם את יואל, כן, עכשיו תגיד לי מה באמת קרה. חשבנו כרעיון אולי שהתשלום יהיה שהוא יעזור להוריד את החרם שהמנהל שם עליו. נפלא. בוא נלך לך. זה לא מאוד שימושי, אבל זה יעיל. לא, זה מאוד מאוד טוב. זה נלך, והם עסוקים בקשקשת ואתה לא מדבר איתם מיד בהתחלה. כן, אלה, למה את כל כך שקטה היום? ילכה עליי. אחר כך, שאלתה.
איזה חצוב גם. בוא ולשאול קוסם מה איזה מגילות יש לו. בוא נה, אחי. אוריד, אנחנו לא מכירים. כן, גם מה זה הקוסם הזה? אין לו ספר לחשי גיבוי? כן, איפה לחשי גיבוי שלי? זה איפה? לי זה ארבעה כאן. ארבעה ספרי גיבוי. אתה רואה לאברוס, יש ממדים שונים, ספרי לחשים מוחבאים פשוט. כמה ממדים. בשמות שונים, בזה שונים. כן. יש לזה עם כריכה מטעה, זה כזה, הכריכה תקרא מיטב כסמי האש, אתה פותח את זה ויש דיטקט סורץ ו... כן, או מגיע שלום, אני הלורד סורבה, אני באתי לקחת את הכספת שלי. הוא פשוט הולך למימד החוק להוציא מהכספת שלו. כן, אני סורבה. אני רואה את אברוס בשלב מסוים בקריירה שלו, פשוט הורג את אליסטר ותופס את מקומו. אברוס יותר מדי חכם כדי לעשות משהו כזה. תקשיב, אברוס יעשה את הטריק של הביג בד אבל גאי שאתה מבין שאתה נלחמת בקוסם הלא נכון. שיש מלא ארונות קבורה בחדר, ובכל ארון קבורה יש קלון עם ציוד מלא. יש לו 100 קלונס ו100 שרביטים. 100 ספרי קסם, 100 עותקים מכל חפץ קסום, ויושב שם ברגע שהורגים אחד, אחר יוצא להילחם בך. אוקיי, אז כן, דמויות מסוימות מתנהגות באופן מסוים. אני די נפל לי המחשב, אז אני חושב שהוא איתי הילחה שלא כל כך הסכמתי לו. מי? מה? אני חושב שלי פשוט נפגע אם לא צריך, שמת לב. לא, כנראה שהייתי במקום אחר רגע. כן, אז אמרת לו אוגרי, דיטקט תוטס וקום אמושנס. כן. אז אתה תראה אותו ככה, זה 5, צריך עוד. מה זאת אומרת 5? דיטקט תוטס זה במעגל הראשון, קום אמושנס זה במעגל השני, אוגרי זה במעגל השני. כן. אז זה 5. יש למישהו עוד? מה אתה צריך? לא יודע, מגילה של פולימורף, או מה עוד יש? פייר שילד, יש לך משהו כזה? למה אתה צריך מגילות? אני לא יכולה לכתוב מגילות, אבל רגנר יכול. ושיום מצביע על רגנר. המגילות הם הדרך לפתוח את השער? כן, אלא אם כן אתה מוכן להקריב את הספר שלך, שאני די בטוח שלא תרצה. אבל זה גם אפשרות. יש לנו הרבה ספרי גיבוי. אני לא שורף את הספר שלי. לא צריך את כל הספר, רק חלק ממנו. אברוס, אין לך איזה 30 ספרי קסמים? I like them all. דרך אגב, תלמד, אני אחזיק ספרי קסמים לגיבוי. כן, רק ש... סוג של הייתי אסיר של היצורים האלו פה, וזה... אתה פשוט צריך דרך לצאת, למה אנחנו חייבים ללכת דרך הדלת הזאת? אני לא יודע, זה נשמע לי... זה הכי מהיר. לאיפה זה מוביל? חזר... לאן שרוצים תכלס. זה לא הכי מהיר. זה שולח לכל שער שאתה רוצה? זה שער ששולח לכל שער? כן. ואתה אומר צריך מגילות עד רמה 5? עד רמה 13 בעצם כאילו? או רמה 9? צריך... כי כמות הקסם שאתה מבזבז, זה הכמות, זה הקומה שאתה מגיע. נו, פרס לנצח. אוקיי? אוקיי. אתה לא צריך, זה לא הדרך הכי מהירה, בוא נראה לך את הדרך הכי מהירה. ורגנר לוקח לו את היד, ומתחילים לעשות מונטאז' כזה מהיר עד שאנחנו מגיעים לאן שאנחנו רוצים. אתה רוצה ללכת לשם? אפשר ללכת לשם. כן, אבל אנחנו עושים fast travel. לא, אבל לפני שנלך לשם, בוא נבדוק את שער החדרים. אלן, we unlocked fast travel. fast travel זה השער. You need to come to the gate to unlock the specific fast travel. fast travel שאנחנו כבר יודעים לאן אנחנו רוצים ללכת, וזה בסך הכל עניין מהיר להגיע לשם, אז זה לא באמת בעיה. אז אנחנו פשוט מעבירים את זה in-game time. אם הדרך פתוחה, כן. ברור שהיא פתוחה, למה שהיא לא תהיה פתוחה? בסדר, זה מאוד פשוט. כולם לבור בבקשה, ברגע שאני רואה את התולעת, אני משתגרת לצד השני שלה יחד עם סם. רגע, בור, מה? בוא, פורטבל הול, אתה לא מכיר, אתה לא קוסם? אני לא נכנס לדבר הזה. אפשר לנשום שם בפנים. יש לנו בועת נשימה. כן, יש לנו בועת נשימה פשוט, כך. בדקתם אותה? כן. העברנו שם 30 אנשים, זה היה לפני כמה זמן, הם נדחסו כולם. אוי ואבוי. כן. אני כאילו תבור, אל תדאג, יש לי מספיק לחשים לניקויון. ישבנו, כאילו, היא ישבה איזה...
אתה לא הראשון בבור ואתה גם לא האחרון. אנחנו כבר מומחים בלהוציא אנשים. Walk me through the plan, please. Yes, this is the plan, we walk you. כן, אנחנו מכניסים אותך לבור יחד איתם, שמצביע על כל האחרים שלו אתה. אני, והיא מצביע על סם, ביחד הולכים, כשאני עובר את התולעת המתחתית הענקית של הקוסם הנחמד שכתוב לאלם בפתקים, והוא עוד מעט יגיד מי הוא היה. אוי, לא טיפלתם בדבר הזה? חשבתי שאתם בפתקנים. לא, אנחנו לא רוצים להרוס את התולעת של טורביאנד, אז אנחנו לא הורסים אותה, אז אנחנו פשוט, אני עושה דיימנשן דור מעבר אליה, ואז אני ממשיך ללכת פשוט למעלה עד שאני מגיעה. קדים זה לא אומר שאנחנו עושים כל דבר בדרך. או שאפשר פשוט לקפוץ דרך השער של המינוטאורים. אני מעדיף שלא לעבור דרך מינוטאורים עצומים משלד... הם לא שם. הם לא? שלחנו פרות להרוג את כולם. אני לא חושב שדבר כזה יעבוד. זה עבד, הם כבר לא שם. עבד. לא שם. פרות הרגו את כל המינוטאורים. לפי מה שאנחנו יודעים. נראה שהוא מאוד מפקפק בהצהרה הזאת. אנחנו נעבור ואתה תראה שאין שם מינוטאורים. אז אתם רוצים ללכת את כל הדרך ברגל חזרה לדוור מקור? לא, זה לא כל הדרך, ללכת עד לשער שיוביל אותנו. כן, השער נמצא פה ליד המערה של התולעת. אבל אמרתי, השער שם. כן, אבל השער הזה יקר במחיר שאתה לא משלם. זה מאוד פשוט. תקשיב, אנחנו הולכים לשער של המינוטאורים, אנחנו תוקעים את אברוס בלחש מייז עד שהוא עובר אותו, ואז אנחנו עוברים דרכו, ומשם אנחנו הולכים לחדר של סם, משתמשים בכפפה, הולכת לקומה של הגמדים, ומשם אנחנו יורדים רגע לקומה של האלסטר. רגע, אתם מעדיפים לעבור דרך מייז מאשר לעבור דרך פשוט שער שיביא לכם בדיוק שאתם רוצים? כן, הוא עולה קצת, אבל זה הכי מהר. אנחנו אמורים להיות הרפתקנים. גריד זה חלק מהפרופיליו שלנו. אוקיי, לא מצאתי פה לגילות בקומה הזאת? או אצל טובריאנד? לא כאלה שלא השתמשנו בהן. אתה יודע, בתור אחד שהצלנו אותך, אתה מתחיל לגרום לי לחשוב אולי כדאי להחזיר את התהליך. אתה יודע, פטיש בראש גם עושה את הדבר הזה. נעיונים, לא טוב. פיין! לא צריך. דרך פנויה, נכון? כן. אל תדאג, זה בטוח לחלוטין. הוא כזה, הוא הולך שנייה לתוך המסדרון, ואז הוא חוזר. למישהו יש לפיד? שיר פשוט מביאה לו את הבול שהטילה על הבלייץ בזמן המנוחה הארוכה כשהוא נחבא. כך. אל תדאג, זה לא בולט רעיל, את הבולטים הרעילים נמצאים בנרתיק אחר. אוקיי, אני לא אשאל, אבל את לא במקרה תחבי את הדבר הזה כשעוד איזה דקה רק בשביל לצחוק עליי, נכון? וואו, אני לא יצור מרושע כמו אברוס. היי, אני לא מרושע. אתה כן, אני ראיתי מה עשית לכל נקרומנסר ועל מת. לא יודע, כבר ראיתי דברים אחרים שלי. ואז הוא... תגיד, אתה נקרומנסר? הוא הולך. מה? לא, פיכסה. ומה ההתמחות שלך? פה ושם, כל מיני דברים. מה זה אומר? אתה יודע, אתה עדיין בבית ספר, עדיין לומד, זאת אומרת, יש הרבה מה ללמוד. הוא קצת ככה מדלג מעל הסליים שנשאר מהשד. אנחנו עושים את כל הדרך בריל עכשיו? לא, אנחנו תוקעים את אברוס בתוך המייז עד שהשער נפתח, ואז אנחנו עוברים דרכו. בואו, אני זוכר את זה. איזה שערים? של המגילות? לא. לא. אנחנו לשער של המינוטאורים. אז אני אחכה עד שאתם תסיימו לנו, ואז אני אביא את כולם. יופי. בואו נעצור כאן כדי שאירן יגרור אותנו לשער. אוקיי. אירן! To the gate! זה לפה. זה ability check. האמת לא יותר נוח להגיע לשער של המינוטאורים כי כבר פורס גריי שם פשוט ללכת למעלה מלהשתגר לקומה של הגמדים ולרדת משם למטה. אתם יודעים מה? מכיוון שטכנית עוד לא באמת הייתם פה בהכל, אז נגיד שאתם מגיעים לכאן ויש פה את המסתרון שדרכו מיהרתם
כדי להגיע ליציאה, אבל יש פה משמאלכם דלת כפולה שלעדה כרגע עומד באמת, שנייה בוא נעצור רגע, בוא נשים גם את דסטיני פה ואת עזרה כאן. יש שם אחד מהגמדים האלו שנראה כאילו הוא מסתכל על הדלת, בוחן אותה מקרוב. בואו נפתח את הפירוט המלא של זה כדי שאני לא אטעה סתם. זה עושה לי מוזר. אתם רואים גם מרחוק שזו דלת כפולה, היא נראית בנויה היטב. אברוס מזהה זה בטוח, יש סמל ארקני בבירור על אמצע הדלת הימנית, על אמצע הדלת השמאלית ומעל ההדסטון. איזה סמל ארקני? גלגל ארקנה. זה משהו של abjuration, אבל הוא נראה לך יותר ספציפי מדברים שאתה מכיר. וכשאתם מגיעים לשם, אז הגמד מסתובב אליכם כדי לראות מה אתם עושים. עיר מנופפת לו לשלום. טוב, בואי ננסה לפתוח את הדלת הזו, רגנר. שור. רק שימו מה, יהיה עליה ארקיין לוק? כן, כשאתם מתקדמים, אז הוא זז לכם מהדרך. אתה כזה מנסה לא להפריע. בשלוש. כשאתם פונים, אז הוא כזה, הוא ככה מצביע... למה הוא שינה שם פתאום? אליקס מצביע? משנה שם, משנה מזל? החזרת את הגרסה שלו עם הפיבל מיינד גם, לא? לא, זה לייט. שנייה, מה היה היוד של השם שלו? אליקס עם אי, אם אני זוכר מה. כן, מצאתי. לא מבין, הוא משנה לי שמות פתאום, זה נורא מוזר. משנה שם, משנה מזל. כל הטוקן השתנה. אוקיי. הדלת. כן, אתם עומדים על הדלת, מה אתם עושים? אחד, שתיים, לא, בשלוש. שלוש. שר! זה היה בשלוש, זה בסדר. זה לא אוהב. זה היה. הדלת נפתחת בקלות. אברוס, אין דיטקט מג'יק עדיין פועל, נכון? לא. אתם פותחים דלת לחדר גדול ומפואר, מלא שטיחים וקריות וכיסאות וכל מיני דברים כאלו. יש שני הרסלים תלויים בין כל אחד, בין שני עמודים שחורים בקצה הרחוק של החדר. כל הקירות נראים כאילו הם עשויים או לפחות מצופים בזהב, כולל התקרה. יש... שכחתי את חולים, מה השם של זה? פחתות, עם מה שנראה בבירור כמו continual flame, מאירות החדר בבירור. השטיחים גם עבים ומקיר לקיר, אין שטח רצפה אחד כמעט פתוח. ועל הארסל הצפוני אתם רואים מה שנראה כמו אדם צעיר בלבוש יחסית מפואר ישן. אוקיי, אז הגם עדיין בפוז? כן. אוקיי, אז שניכנס ונגיד שלום. קדימה, בוא נחכה שתזה תהיה לידינו למקרה וזה מלכודת. דסטיני לידינו, על פי הגדרה. גם דסטיני. Your destiny is away. אוקיי, די עם זה מעכשיו. טוב, בוא נעיר אותו בצורה נחמדה, נשאל אותו אם... נגיד לו סליחה ונשאל אותו איפה אנחנו. מסכים. שיר רק שמתקרבת היא מביאה לכאן לרגע את מלודי. תחפש דברים בלתי נראים בחדר, לא נורא התמונה.
כן, זה הכל בטווח של הבליינד סיינד שלה, והיא אומרת, יש פה משהו בלתי נראה? קדימה מלודי, יש? יש? רק רגע, אני רציתי לסדר כמה דברים שהתבלגנו לי עם העדכונים של המודולים. כן, אוקיי, זה גם... גם פה יש כזה, אוקיי. אני רק צריך לתקן את הדבר הזה. אחלה, אוקיי, all is good. דברים... למה מלודי פתאום נעלמה לי? מלודי נמצאת במרכז, אני לא יודע למה התמונה נעלמה. כן. It's a bat, we said it's a bat. שינית את הפרוטוטייפ טוקן או את הטוקן הספציפי הזה? אני די מאמין ששינית את הפרוטוטייפ טוקן. רגע, מלודי לא הייתה תמיד ראש בברדס מרחף ללא גוף? כמובן, כמובן. הנה. It's a bat. וכן, סם עוקב אחריכם ונראה שאליקס נשאר בחוץ, בעיקר נראה חסר סבלנות. דברים בלתי נראים, לא. יופי, יש לה טווח 60 פיט, היא מכסה את כל החדר. ביי מלודי, תודה על העזרה. ושיר מעלימה אותה ולם לא יכול למחוק את הטוקן. טוב, אז חברים, תהיו מוכנים, אני הולכת להעיר אותו בעדינות. אל תיראו עינים. רן. סורי על זה, יש סיכוי שבשורט רס נגד הרגע מהר הידי? אני לא שמתי לב שיהיה... מה? תגיד שוב? הידי, אני יכול לגלגל רגע מהר? אה כן, כן. שורט רס? כן. לא ראיתי שיש לי. אפשי. גלגול טוב. זה הבוס. תודה. אז שיר מניחה בעדינות יד על הכתף של הבחור ומאירה אותו בצורה עדינה. שלום, סליחה, אפשר לשאול אותך כמה שאלות? Did you embrace Jesus as your Lord and Savior? לא, אנחנו לא... Did you embrace Moradin? יש לך 5 דקות לשמוע על מושיענו ואלינו מורדין? האם שמעת על הבונה הגדול מורדין? האם הקטע בסדן היום? הוא מתעורר ומסתכל עליכם. שלום. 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 עם מי יש לי הכבוד? היי, נעים מאוד, אני שיר, אלה החברים שלי, רגנר, דסטיני, סם ואברוס. נעים מאוד, נעים מאוד. תוכל לספר לנו טיפה על המקום? אני מצטער, פשוט לא היינו פה הרבה זמן וראינו את החדר וראינו סוף סוף מישהו שאפשר לדבר איתו. כן, ברוכים הבאים לכלא המפואר של אקטוריה. נעים פה מאוד. לא. כלא של אקטוריה, אתה אסיר. כן. נוסף. מי אתה בבקשה? השם הוא אלוסיה. השם הוא אלוסיה, הוא ככה משתחווה ברוב רושם. מאיפה אתה, מר אלוסיה? מפה ומשם, בטח לא שמעתם על המקום. והוא? מדוע אתה אסיר? לא רלוונטי, כבר ברחתי שם מרחוב, כי אני נפטרתי משם המשפחה שלי, לא כזה מעניין. אתה רוצה לצאת מכאן? אני אשמח מאוד, אתם יכולים לעזור לי עם זה? תסביר לנו למה אתה כאן רק. אתם מכירים את ארטורי, נכון? אתם פה ב... רציתי לדבר איתה, אבל לא מצאתי אותה. כן, היא אוהבת לתפוס אנשים אקראיים, לנצל אותם, ואם לא, אז להשליך אותם, או במקרה שלי לפחות, כנראה בגלל שאני איש שיחה כל כך טוב, להשליך אותי פה לכלא לטווח זמן לא ידוע. לנצל אותם באיזה צורה, אם יורשה לי לשאול? כל מיני, שמעתי שהיא תפסה איזה אשף וניסתה להשתמש בתור עוזר. אני לא חושבת שזה פעלה. ואתה בתור
איש שיחה פשוט? כן, יש גם כאלו. אם נוציא אותך, לאיפה ניקח אותך? מה, איזה תשלום אתה יכול להציע לנו? אני יודע כל מיני דברים שאולי תרצו לדעת. באיזה נושא? כל מיני. תגיד לי רגע. צריך לתת לנו איזה רמז, אתה יודע. אוקיי, אוקיי, אוקיי. רגנר פה הוא כהן, הוא אדם טוב, לא כולנו. בסדר, בסדר, בסדר. אז אתם יודעים מי זאת ארקטוריה, נכון? תלמידה של אלסטר? יופי, שתי נקודות לנתן. אז אתם בטח יודעים שהיא בתור השפיט, כנראה רבת מעלה, רבת יכולות. אני יודע איפה הספר שלה. בסדר. ומתי תיתן לנו את המידע הזה? ברגע שתשחררו אותי. מה מונע ממך לעבור פשוט דרך הדלתות האלה שאנחנו נכנסנו בהן? נכנסתם דרך הדלתות, נכון? כן. הוא ככה, הוא מצביע לכיוון השני סמלים שאחר כשהדלתות יפתחו פנימה, אפשר באמת לראות אותם מבפנים. אז ראיתם את הסימונים האלה, נכון? אין לי מושג מה הם אומרים. כן, זה אחד מהטריקים שלה כדי להשאיר אותי פה, אחרת הייתי יוצא מפה מזמן. הבעיה היא לא הם, הבעיה היא הסמל שנמצא מעל הדלת, אליו אני לא יכול להגיע. מה זה? תסביר בשפה שהשף שלנו יכול להבין בשיר מצביע עליו עוס. זה, אני לא בטוח בדיוק, אני לא כזה שף דגול בעצמי, רק מכיר את העסק מרחוק, אבל זה איזשהו לחש הגנה ששומר את מי שבפנים בפנים. עשית לצאת? כן. זה עצר את הרצון שלך, או פיזית עצר לך לצאת, או זימן דברים לעצור אותך? אני מניח שההדגמה ראויה, והוא פשוט ניגש עד הדלת, ואתם רואים אותו כזה שם את היד לכיוון היציאה, אבל הוא פשוט נשען על איזה משהו בלתי נראה שחוסם ממנו אותו מפשוט לעבור דרך המשקוף. כזה. אבא רוס. אוקיי, זה מספיק לזה? שנייה. תישאר שם שאבא רוס יוכל לבדוק. יכול ללמוד את זה לזהות? תגלגל לי ארקנה. אחלה. זה אכן איזשהו לחש הגנה, הוא מאוד מאוד חזק. אתה יכול... הוא כנראה... הוא לא סתם לחש הגנה, הוא לא סתם לחש מהספרים המוכרים, שמישהו אפילו הטיל בדרגת 9. הוא איזשהו הריג שנהרג לאורך זמן כדי שהוא יהיה באמת מאוד חזק. אתה יכול לדספל אותו כאילו הוא לחש בדרגה 10. אותו כאילו לחש בדרגה 10? כן. אברוס, הוא מונע מעבר בין ממדים? כן. רגנר מנסה לעבור, הוא מצליח לעבור? בלי בעיה. רגע, אם אנחנו נשים אותו בבאג אוף הולד, זה השאלה אם הוא מונע מעבר בין ממדים, זו הייתה השאלה. למיטב ידיעתי כן. אוקיי, טוב, אז רגנר? אני ואתה, אני ואת שיר? כן, אני רוצה את הברכה של מורדין, רגנר. כן. שור, מי ייתן שמורדין ייתן לך לנפץ את הלחש הזה כמו שפטיש מנפץ זכוכית. זה היה יפה. שיר בטילה דיספל מג'יק ברמה 3. שיר צריכה לעמוד בחוץ, כי אפשר לראות את הסמל מבפנים. אוקיי, שיר. בזמן הזה, אלי ככה מסתכל לכם, מה לכל אורחות אתם עושים? הורסים לחש הגנה סופר חזק ומקורר. אנחנו משחררים עוד אסיר. אוקיי, have fun with that. הוא הולך לבד. גיידנס, נשים את האפקט ואז יהיה לי נוח. רגע, הוא הלך לבד עכשיו? כן. להשתמש בגיידנס, גם אם הצלחתי, כי בא לי? כן, כן. אוקיי, סבבה. גלגלתי אחד בגיידנס, תראו מה זה. גלת אחד בגיידנס. כן, אחד בגיידנס, תראה את התוצאה הזו. זה קריזמה צ'ק. כן. או רק נעלים אותו. כן, אז את מתרכזת, מטילה דיספל, את רואה את הסמל מעל הדלת כזה נשבר לשניים, הלוסייר נעמד כמו שצריך לפני שאתם עושים את זה כדי לא ליפול,
ואז כזה שק, ואת מרגישה את האנרגיה הזה מתנדפת, ואז מסתכל עלייך. זה עבד? כזה... כן, זה היה הרבה יותר פשוט מהלחשים של אלסטר. הוא מנסה כזה, או, זה עבד, או, תודה רבה. המילה היא פלימפססט, תודה רבה, צ'ק אאוט. והוא פלימפססט. פשוט בהילה של ענן סגול פפ, נעלם. פלימפססט. עבר עוד, זה הזמן לקאונטר ספלים, אתה רוצה? כן, פלימפססט. ערן, תכתוב לנו את זה בבקשה. כן, אתה יכול לשמוע לנו את זה, וזה כאילו, שם זה נמצא? פלימפססט זה כנראה, זה שם קוד למשהו, לחידה או משהו כדי להשיג את הספר. או מקום, אנחנו לא יודעים. או שזה סתם מילה שהוא זרק לפני שהוא הלך כאום טרול ברמה של יואל. האם רגנר זיהה אותו בתור שקרן או משהו? אדון, לגלה איש קרים. אתה יודע מה? תרגיש חופשי, תגלגל אינסייט, אבל בגלל שזה רטרואקטיבי זה בחיסרון. שור, חיסרון זה על. קונטרול. דמת, קונטרול. טוב. מבלבל בין השניים. הוא היה כל כך מקסים שזה מה שהצלחת להבין ממנו, שהוא מקסים. הוא היה כן באופן מקסים, אם זה הגיוני. אוקיי. האמת היא שלא כל כך הצלחתי להבין אותו, הוא היה מאוד מפולפל. כן, הוא היה very very slick, זאת אומרת לפני שהצלחת לתפוס משהו אחד ממנו, הוא עבר כבר לדבר אחר. בכל מקרה, אנחנו יודעים טוב, אז הקוסם שרצינו ללוות הלך, אז אנחנו לא מחויבים ללוות אותו. השאלה אם אתה עברוס הספר הזה זה משהו שדחוף לך, או שאתה רוצה, או שאנחנו יכולים לוותר עליו. אני לא שומע אותך, מישהו תל סיילנס. אתה רוצה לוותר על ידע קסום כוח? הכוח האמיתי עברוס נמצא כאן. אני רק אגיד משהו נוסף, שברגע שהוא נעלם, אז לפחות רגנר שם לב שחתיכת פתכת שטוחה נפלה על הרצפה, על השטיח הבהיר, איפה שהוא היה, והיא נראה כאילו היא עשויה גם מפתכת כסופה ומנצנצת. והדבר הזה הוא בצורת Y. זה נראה כמו מפתח? אוקיי, אני מצאתי כאן את המפתח, יש לי כאן Y, don't ask me why, because I'm telling you why. Y כזה? אתה למטה? כן, אתה יודע איך זה Y. זה נראה באמת כאילו זה Y, כזה שני צלבים ועוד עמוד, ובקצה העמוד הזה יש לולה קטנה. אנחנו מצאנו כנראה עוד איך לפתוח את החידה. אתם רוצים שנייה לתפוס את הקוסם, לקחת אותו לקומה בצורה בטוחה ולחזור לקומה? זה נראה שהוא עדיף לא לחכות לנו. כן, אבל לא אכפת לנו מה הוא רוצה, אנחנו רוצים לתקן את היחסים עם המנהל. אני מאמין שהוא איש של המילה שלו, אלא אם כן את מאמינה שלבד הוא לא יצליח לחזור בכלל. אתה מאמין? אוקיי, טוב, בסדר, אני אסמוך עליך. רק אתה. אני מאמין שמה שמורדין ירצה כך יקרה. טוב, אז בואו נמשיך לפה. עכשיו הוא מחשל את שריון הגורל. עכשיו בא לי לבדוק משהו. טוב, אז יאללה, בואו נמשיך כאן. אל תתעמק בזה אברוס, אני לא מזלזל בך, אבל אתה לא תצליח להבין את המשמעות הרוחנית מאחורי זה. דסטיני, את מוכנה לפתוח את השער? את זה שאת לידו? כן. אני שואלת מוכנה. בטח. אז בואו נפתח אותו. חברים, אני רואה פסל. בואו לראות, לפני שערן עוצר את המשחק. אכן, יש בחדר מעבר, גם מה שרואים הוא חדר פשוט קטן ומרובע. יש במרכזו, אבל הוא נראה די גבוה, קצת אפילו אתם לא יכולים לראות את הגובה המלא, אתם לא יכולים לראות את התקרה שלו מאיפה שאתם עומדים, ויש פסל בגודל אמיתי של איזשהו גמד בשריון לוח, לובש כזה bucket helm קלאסית, ועומד ככה בדום מתוח, מסתכל לכיוון הכניסה.
אוקיי. אברוס, הטלת דיטקט מג'יק או שאתה רוצה אולי להטיל? תן לי אז 10 דקות. אוקיי, אני נותן לך. בזמן זה אני אטיל אז את הריצ'ואל שלי של 10 דקות. איזה ריצ'ואל? דיטקט פויזן אנד דיזיז. טאדה! רגע. כן. דיטקט פויזן אנד דיזיז. אוקיי, אני יכול לוותר על הטמפלייט. אבל זה חשוב. אתה לא קולט בטווח הזה שום דבר שמרגיש לך כמו רעה לא מחלה? מגניב, אוקיי. אברוס רואה משהו קסום? הפסל לגמרי קסום. פסל. סקול? אין פה תיאור ספציפי, אז אני אגיד שלפי מה שהוא עושה, הוא טרנסמיוטיישן. טרנסמיוטיישן, כאילו הקטוריה היא טרנסמיוטיישן ספיישליסט או משהו. אוקיי, בואו נצעד בגאון ונראה מה קורה. יחד עם דסטיני, כמובן. נלך עם הגורל יד ביד. כן. זה וויקלי פלאמפ, זה מה ש... אוקיי, הפסל, עכשיו שאני כאן קרוב אליו. האם אני מזהה את הדמות, את הגמד, האם זה איזשהו גמד היסטורי, או היסטרי, או שזה סתם גמד גנרי? לא, פשוט נראה כמו גמד. הבנתי. טוב, אוקיי, משהו מיוחד בפסל? כתוביות, אני יודע מה? הוא עומד על פלטפורמה בגובה של מטר בערך, והוא נראה אחיד עם הפלטפורמה, אבל נראה כאילו עומד על הרצפה. אוקיי, אני חושב להטיל אידנטיפיי, מישהו יש לו משהו להגיד לפני שאני אנסה? לי יש הפסקת חשמל, אבל בינתיים עם הטלפון, אני אשים על עצמי מיוט עכשיו. או וואו. אוקיי. אוקיי, דסטיני, אברוס, אידנטיפיי. Any objections? 2, 1. אוקיי, וכעבור 10 דקות שאני נוגע בפסל. כעבור 10 דקות. או 11 דקות. אני אזרוק את ה-identify. שיט. כן, תן לי רגע, כי זה לא דבר פשוט. אין בעיות. כוחות לא לאט את הזמן. אבל לא מדיח לקו בחוץ. Identify. Magic item or some other magic imbued objects. היפיטי הופיטי, tell me your property. It's properties and how to use them. סבבה. הדבר הזה תפקידו לפלג את החדר, וכדי לעשות את זה צריך לפתוח את הדלת הסודית. אוקיי. אני אדכן אתכם. כלום. אוקיי. אוקיי, אז יש פה דלת סודית כלשהו? אני מניח, אם כדי להפעיל את הפסל צריך לפתוח את הדלת הסודית שנמצאת כאן, אז ניתן להסיק מכך שאכן יש כאן דלת סודית. למה היא לא מצוירת על האמפה? Beats the hell out of me. טוב. בכל מקרה, טוב, אז אני אתחיל לחפש דלתות סודיות. אני אטיל עליך גיידנס, חפש יותר טוב. מורדין משגיח. בעצם, זה יותר מפעולה, אני לא יכול. מה אתה רוצה לעשות? לא, חשבתי להטיל עליך גיידנס, אבל זה פעולה שלא לוקחת זמן, אז שכח מזה. אבל אני כן אתן לך help action. אני רגע לסדר את הדבר המוזר הזה. כן, כזה. אוקיי. אברוס מסתובב לו. רגע, הבדנו אותי לם לגמרי. לא, לא, אני חזרתי מפה. אני אגיד שלשם הדיון סאם עומד פה כשאתם עושים את זה. אברוס מגשש לו, מגשש,
עד שהוא קולט שפה הקיר אכן יזוז הצידה אם, אם מישהו יצטרך לפתוח אותו. לא יודע, קונטרול עושה את זה? לא. אני... כן, אל תעשה את זה. אוקיי. מה בדיוק אמרת שהפסל עושה רגנר? הוא מפצל את החדר ברגע שפותחים את הדלת הסודית שנמצאת בחדר. אז כולנו רוצים להיות בצד אחד, לא? או בצד שני. מישהו יפתח לדלת, אז מישהו צריך להיות שם. אז בואו נעמוד פה כולנו ליד הברוס, ואז כולנו ניתקע ביחד. או שניכנס רגע לפורטבול הול. כן, זה מה שאנחנו עושים? אני מציע. אנחנו נעשה מה שיוחלט. מה את חושבת, דסטיני? יכול לעבוד. אוקיי, אז... To the portable hall. אני לא יודעת אם יהיה לי נוח להיכנס לשם, אבל בסדר. קצת אי נוחות אפשר להתגבר עליה. שיר, את ילדה גדולה? אני גלדיאטורית, for crying out loud. כן, ואת שנינו לובשים שריון אדמנטייט, מה יקרה למי שיתקע בינינו? אני אולי לא יהיה מישהו בינינו, כי אני אעמוד לידך, ואז לא נהיה בין מישהו. חוץ מזה, אין לנו כל אחד טעים. אני לא נכנסת למיטה שלי בגודל הזה רגע. הפכתי לפי מונה מעצמי. כן, אתם יודעים שבשביל שסם או שיר כרגע ייכנסו לבור, אתם צריכו לפנות משם הכל, ואז פחות או יותר הם ואולי עוד איזה חרב. אוקיי, אז שיר, תישארי בחוץ, את וסם יישארו בחוץ וכל שאר נכנסים. אוקיי. אוקיי. סם, אני כבר חוזר, בינתיים... שים עין. סומך עליך. ו... רגע, מה זה כזה ככה? שינק שינק, שינק שינק, מוכן לכל מה שאולי... וכולם נכנסים לבור, ואז היד של רגנר יוצאת ככה מהבור, תופסת אותו ומקפלת אותו. I don't think you can do that. Why not? כי אתה בתוך הבור, זה קצת... כן, אבל אם אתה בתוך הבור, אתה לא יכול... זה כמו to pick yourself up by your bootstraps. אתה רואה את הצללית של היד של שיר פשוט? בלי היד של שיר סוגרת את הבור, מקפלת אותו? אני לא יודע, אני לא ראיתי חוקים שאומרים שאתה לא יכול לעשות אקשן לסגור את הבור כשאתה בתוך הבור. ערן הרגע עשה את החוק הזה, על מה אתה מדבר? רגע, ערן עשה את... פיין, אני רק אמרתי, אין אופישל. זה אופישל, ערן עשה את זה. אני חושב שה-DM הוא הכי אופישל שיהיה. אוקיי, בסדר, just saying. יאללה. סם, אני פה, אתה בצד השני, נפתח ונראה באיזה צד הפיצול מתרחש. אוקיי, שאני אפתח, שאת תפתחי, איך זה עובד? את תפתח, ושיר מוכנה עם החרב והמגן שלה. אוקיי, והוא פשוט דוחף את ה... הוא מביא את היד שלו, הלהב, אני חושב שזה באמת כל הזמן כמו הדסון הוק, שכזה רואים את הלהב, ואז הוא כזה שינק שינק מתקפל לאחור, והוא דוחף את הקיר הצידה. בשנייה שהדלת מתחילה להיפתח, הפסל משתנה. אתם אולי מסתכלים אליו מכיוון הגב, אבל הוא נראה כאילו נמתח לרוחב ונהיה שטוח יותר, עד שקיר פשוט מפצל את החדר הזה לשניים. יופי, חשבנו נכון, אפשר להוציא אותה מהבור. מלמוד, מה יש בצד השני שלו? תסגור רגע את הדלת, סם. אני שנייה הולכת לראות מה יש בצד השני כשאתה פותח. אתה שומע אותי בקשר הטלפתי, אני מקווה. אוקיי, סגר דלת. יופי. המשחק בפוז. יופי, פתח עוד... רגע, זה קיר. תעביר את שיר לפה, ואז הוא יפתח את זה שוב. זה פרטט? לא, היא הולך, הוא סוגר את הדלת. יש קיר. לא נעלם? לא. אוקיי, סבבה. אז יאללה, אז בוא נמשיך. אין מה לעשות. קדימה, שכולם יצאו בבקשה. What is this? אוקיי, באמת, התקלנתי קצת מהר מדי, כבר נעשות פאוס קודם. החדר הזה הוא סוג של צורת רייש, ואתם רואים בקצה השני שלו יש עוד
בסיס בגובה של מטר וחצי בערך של, של אבן, עליו יש פסל בצורה של איזשהו שד. ראה את השד? מה? אני אזהה את השד? גלגל רליג'ן. בוא נראה מה אתה יודע על הדבר הזה. You are the demon. I am. You are the demon. פוף, וואו, מה זה הדברים האלו? אברוס הוא וויזארד של... שדה? זה העליתי גם את הרליג'ן. Let me just check my notes. ערן, אל תבדוק את הרשומות, פשוט תשלח אותם לכאן. לא, גם עם 20 TV יש גבול למה שהוא יודע. מה, לא, 20 TV זה אומר שהוא יודע הכל. לא, 20 TV זה אומר שהוא מגלגל התקפה, הוא היה פוגע אוטומטית. הדבר הזה הוא שד, as in demon. זה נלפשני. ואם אנחנו כבר מדברים על זה, אז זה אמור לעבוד? כן. חמוד. היי, I know these guys. מבחינה מכנית ה-CR שלו זה 13. לדבר הזה יש true sight, אשליות לא עובדות נגדו. יש לו AC יחסית גבוה, היטה יחסית גבוה. האם זה עדיין מכסה את זה? כן, זה עדיין מכסה את זה. בדרך כלל הוא מפחיד, שורט, נושך ומטלפרט כדי שלא תצליחו לתפוס אותו. הוא מאוד חזק ומאוד עמיד, והוא לא כזה מהיר. ואני חושב ש... לא, זה גם מכוסה. הוא עמיד any physical damage, ל-cold fire ו-lightning. סליחה, הוא חס... הוא עמיד, כן, עמיד. זו המילה הנכונה. כאילו, resistant? Resistant, כן. אנחנו יודעים, יש לנו מידע על האישיות של היצור הזה? הוא אוהב סרטים זרים ושקיעות. לא, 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 שחר, אני יודע את האישיות של היצורים האלה, אני שואל אם אנחנו יודעים בתור דמויות. זו שאלה רלוונטית, תאמין לי. למה שתדע? הוא אוהב פינה קולדה גם. בדיוק, he likes pina coladas. אני גם מריץ משחקים. And get caught in the rain. שחר, אני גם מריץ משחקים, אני יודע הרבה על יצור, על מפלצות. כן, אבל למה שהדמות שלך תדע? אני שואל אם אברוס יודע גם על האישיות שלהם, זה מה שאני שואל את ערן. אברוס, פעם בילית איתו בבר? ערן. כן, זה היה, זה היה קריטי, כן. הוא יודע על האישיות של היצורים האלה? זה דימן, זה בדרך כלל יעשה נזק ויהרוס ויהרוג עד שיהיה לו משהו יותר טוב לעשות. כן, אבל בדרך כלל מתחת לסטאט לא כתוב אישיות מסוימת למידע, אתה יודע. זה לא מכוסה פה, וזה לא נמצא כאן, כי משום מה הוא לא עושה אימפורט לדבר הזה. זה אומר שהוא לא אישיות. כן, אבל הדבר הזה הוא סוג של... זה אבריישן אם הוא היה דימן. אוי, אלה הקופים המכונפים, הם... מזה, מדורתי. זה כנראה אולי למי שכתב את זה היה סיוט על הדברים האלו, והוא החליט לעדן את זה קצת. אוקיי, אני רואה עוד משהו בחדר. לא, לא שמתי לב נקודות. מה את חושבת, דסטיני? על משמעות הקיום. זה שיחה ששווה לשמוע, לדבר עליה. עצרו הכל. אנחנו מנהלים עכשיו דיון. ערן, עזוב את הדימן הזה, אנחנו עכשיו מדברים עם דסטיני על משמעות הקיום. אוקיי. טוב. כן, דסטיני, בבקשה, שתפי אותנו במחשבותייך. למה נוצרות מפלצות בעצם? מה מטרתן בעולם? זה אחת השאלות הפילוסופיות המעניינות. פאלי פרסט, לא יודע, אני זורק את המילה הזאת שההוא אמר לנו. אוקיי. בכל מקרה... זה הסיבה שנוצרות מפלצות. אוקיי. סיימת?
אז אנחנו... רגע, שיר, שיר. רוצים ללכת לראות מה זה? רגע, שיר, אנחנו מנהלים דיון. למה נוצרות מפלצות זו שאלה מעניינת. עכשיו, כמובן שאנחנו לא יודעים הכל, אולי תוכלי לשאול את האלה שלך עם, עם הקומיון, אולי תוכל לענות לך על זה, אבל לפי דעתי, המפלצות נוצרות כמו שיש אלים שהם יותר לטוב, יש אלים שהם יותר לרע או יותר לכאוס, וחלק מזה, המפלצות נוצרות כתוצאה מהרצון של האלים האחרים, או כתוצאה ממה שהמישורים האחרים משפיעים. בכל מקרה זה דיון מאוד מרתק, אבל נצטרך לשים אותו כרגע בצד. אבל תזכירי לדבר איתך על זה בהזדמנות. אני דווקא תמיד חשבתי שהמפלצות הן המבחן. האמת שזו גם אחת מהאסכולות חשיבה הנפוצות. אני מתפלא ממך, אבל זה אחד... אני גדלתי עם... כאילו, גדלתי עם הרבה כהנים. כאילו, הייתי איתם הרבה זמן. היה לנו הרבה סתכות. זה מעניין. אגב, ערן, הדבר הזה זה פסל, נכון? זה לא שזה עכשיו יצור חי, כי אנחנו מדברים עכשיו דיון. אוקיי. פסל. יפה. אגב, זה הוא קסום, הפסל? מישהו בדק? אברוס, עם הדיטקט. אתם נותנים לו 10 דקות רק לדיטקט מג'יק? לא, זה כבר הוטל קודם. אני מחזיק עדיין כבר. אוקיי. לגמרי, טרנסמיטיישן. יש עוד משהו? לא. רגנר, אתה רוצה לגלות מה זה עושה וזהו? שור, אני די בטוח שזה כנראה יהפוך למפלצת הזאתי, אבל... טוב, אין דרך יותר לגלות את זה כמו ההווה. ורגנר מתחיל ללכת... רגנר אומר בזמן שקורה משהו מאחורי הגב שלו, אם לא שמת לב. כן. כן, אני... רגנר שם לב, יש לו very high passive perception. אני רוצה שאברוס יטיל לי קוף 10. בלי חזרות. האמת שאין לו very high passive perception, יש לו 14, זה לא כזה גבוה. 9, 9 כבר היה, נושא אחד אחר. 5, אוח, 5 זה טוב. אי לא, מה הפכתי? ברווז, ברווז. לא, אתה קיבלת 5 gold pieces. או, אולי תהפוך ללמה, ואז נוכל לשאול, למה? למה הוא לא השתנה כמו שצריך? לא, אתה הפכת לרגנר. רגע, למה הוא לא השתנה? זה משהו לא השתנה ללמה. לא, לא, הוא הפך לרגנר, שחר. אמרתי. אז למה אני אהפוך? לאברוס? לא, אתה לא הופך, זה שני רגנרים. או. Can you handle two regners? I don't think so. זה היה אמור לעבוד. נמתינו אותנו בבקשה, יש לנו כמה בעיות טכניות. אוקיי, אברוס נעלם. במקומו מופיע בחורצ'יק הזה. שזה? מה זה הדבר הזה? כמו שילוב של רפטייל עם מינוטאור. שנייה, יש לי תמונה טובה שלו. או שזה רק מינוטאור. זה שור מתכת, אבן. זה איירון בול. אוי ואבוי, צריך לשחרר את אברוס משם לפני שהדליקו את היש מתחתיו. בוא נעשה אותו גם קצת גדול יותר. אם זה כמו בדארק סולס 1, הישבן שלו זה הנקודה הרגישה כי אין שם שריון. אוקיי, שיר, את נכנסת מאחורה, תודיע לנו מה את מוצאת. טוב, משום מה הוא לא עשה את הטרנספורם כמו שצריך, אז אברוס יישב רגע בצד בזמן שאנחנו נעשה את זה. רגע הרשאות לדף דמות הזה. אני לא יודע אם אני יכול לתת לו. בסדר, לא משנה, פשוט תהרגו את הדבר הזה ותנסו לא להרוג אותי. אבל אולי ננסה להתחבב לדבר הזה, הוא לא יחבב אותי אברוס. לא, במכות קטנות וזהו, לא סמייטים ענקיים עכשיו. או לעשות לדבר הזה בנישמנט ולהגיד לו להתראות. אז כולם בבקשה לתוך היוזמה. אוקיי. אתה לא הפעלת אינקאונטר, עכשיו הפעלת. כמו תמיד, הנה שתיב נמוך. כן. רגע, אז איפה הפלאמפ? הפלאמפ גם השתנה? לא, לא, הוא לא... הוא לא משחק. טוב, רגנר, אני רואה שמישהו סוף סוף גלגל אינישטיב כמו שדומה למספרים שלי.
כן, אבל עדיין לפנייך. בסדר, כולם יודעים שבגלל שלרגנר יש בונוסים יותר נמוכים, ויתרון הוא תמיד יהיה מעל שיר. זה עניין של גובה פיזי, אתה מבין? בגלל שהוא נמוך יותר הוא צריך להיות לפני. כן, זה... תמתינו רגע. זה מאוד מאוד הגיוני. מאוד הגיוני כמובן. אשליה מתקנת. תמתינו רגע. אני רוצה כן לנסות לעשות את זה טוב. Hold it! Hold... רגע, יכול רגע לתאר עוד פעם את החדר הזה? שנייה... דיברנו בעיקר על הפסל, אבל מה עוד יש פה מסביב? זהו, קירות ריקים. אוקיי. אתה יכול אבל לתאר עד כמה הם ריקים? נורא ריקים, אתה לא תאמין כמה הם ריקים, כל כך ריקים. אוקיי, סבבה, אז חדר עם קיר... כאילו, חדר שיש בו מה שנשמע נראה כמו שומר וקסם בחלק הזה. כן, הפסל נותן לך אווירה של טרנביטיישן, ונראה לי אני פשוט אתן לאברוס שליטה על הגורגון ואתה תעשה את זה ככה. נייס, טוב. אתה יודע שאם הגורגון, אתה יודע, מתרבה עם יומנויד, אז הילד שלהם זה דמי גורגון. לא. יש לי 3 גורגון, איזה מהם אני בוחר? מה זאת אומרת? הופיע לי על המסך, כאילו יש כזה אפשרות כזה של הרטינג שיר, אברוס גורגון, אברוס גורגון, כאילו ב-PCs הופיע לי 3. אוי! אוקיי, זה מוזר, אז אני רגע אפטר מזה ואפטר מזה ואנחנו נבחר אחד ולכולם אתה, יש לך שליטה? כן, נראה כאילו כן. אוקיי, זה ממש מוזר, אבל הנה גורגון. אוקיי. I will use my ability. קצת גדול מדי. Surrender! אוקיי. יש לי רק התקפה אחת. Looks like it. טוב, אז... But you have interesting features. אתה לא זרקת אינישטיב או שאתה הראשון וסתם לא מופיע לנו ב... כי זה כתוב not started. הוא ראשון, וכן, should be started. אוקיי, סבבה, אז מי הכי מעצבן אותי? שיר. שיר תמיד מעצבן. יש לי שיש בשיר משהו מעצבן. תזכור גם את הפיצ'רס. רגע. תזכור אותם אבל אל תשתמש בהם. אוקיי. סבבה. תראה, מה זה הקסם הזה על הרצפה מתחת לשור? זה גם משהו שאנחנו רואים? זה המלכודת שהוא זרח עליה שאנחנו מכירים. אוקיי, אז אני אזוז לפה. נכון. כן, שיר לא מבלבל את מתקפה. לא מבזבז את ריאקשן על דבר כזה. נהדר. ואז... אני אעשה את הקסם הזה. קסם. קסם. יכולת. זה לא קון? אתם רואים את השור מוציא ספר. לא קון? זה קון סייב, אני חושב. זה קון בכללי, אבל זה לא עושה זה. סימנת מטרה? זה לא מטרה, זה קון, לא? קון. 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 זה לא קון, זה קון. אוקיי, משום מה הוא עושה קון של אחד פיט. לפעמים עושים... טיפה קטן מדי. That's what she said. אני לא יודע למה הוא עושה את זה, אני צריך לבדוק איך זה עובד. בכל מקרה, הוא יכול לתפוס כולכם, זה קון של 30 פיט. אז לזרוק קון? על הקון? כן. אוקיי. לא לשכוח להוסיף מדסטיני. דסטיני זה 21. או, עכשיו הוא עושה זה כמו שצריך משום מה. להוסיף 4 מדסטיני, נכון אלה? 5. הנה, 5. אוקיי, זה 22. טוב.
נוין דסטיני ועזרה, ואה, פלאמפ לא נתפס, אני רואה, יופי. פלאמפ לא בקרב הזה. כשיש קרב, הפלאמפ בורח, הוא נעלם. יאללה, בהצלחה לעזרה. כולם הצליחו. רגע, מה עם עזרה? עזרה גם הצליח. וואו! איזה נזק זה? הוא נשף עליכם עשן ירוק שאסף את כולם וגרם לכם קצת להרגיש שכלה, ואת הרגשתם את השירים שלכם קצת מתקשים ומתנגדים לפקודות שהמוח שלכם שלט, ואז אחרי שנייה זה עבר. אוקיי. רגלר דסטיני, פנו לי רק את הדרך לקיר אחרי שאתם מסיימים. אני רוצה לתקוע אותו בקיר. שיר, זה לא המקום או הזמן. נעיף אותו עליך. נעשה, אני עושה עליו סקרט פלאם. לא סימן פתרה. נראה לי שאלון הלך, אז אני אמשיך בינתיים. כן, כתוב פה, Dexterity Save, אז Dexterity Save. הוא נכשל וחוטף 20 נזק, Radiant. Indeed. לקח את עזרה איתי, אנחנו זזים משם. It is outside of reach. אוקיי, שאלה, מה אני יודע על הסוג מפלצת הזה, על השורה הזה ממתכת? הדבר הזה... נהיה... הוא קצת מבלגן אותי כשהוא PC ולא NPC. חשבתי שהוא משהו אחר. מה אמרנו על זה? כן, ארקנה. ארקנה. 9. 9. עם 9. זה גורגון. הוא מונסטרוסיטי. הוא סוג של שור מצופה או בנוי ממתכת. מכנית הסייר שלו הוא 5. יש לו דארק ויז'ן, לכן אין לו בעיה להילחם פה איתכם. ויש לו איסי גבוה. הבנתי. כולם מתים? עוד לא כולם מתים. עוד לא. לא הצלחת להפוך אף אחד לאבן. זה רגע. אוקיי, אבל יותר מזה אני לא יודע, נכון? לא, גלגלת 9. Fair enough. אוקיי, איסי גבוה, זה טוב לדעת בכל מקרה. עושים מתכת שחר. אני, כן, אבל אני לא יודע אם הוא חסין או לא חסין לאש. אז I will cast Spirit Guardians! רגע? כן. Spirit Guardians? Spirit Guardians. אני לא אומר לו מה להטיל. אתה בדיוק, וגם אתה לא, עברוס. לא, אני רוצה שואל, Spirit Guardians, אוקיי, סבבה, מה הצלחה? כן, מה הבעיה? שום בעיה. אין בעיה. בבקשה, אז אל תגיד לי שיש בעיה, אם אין בעיה. ותקבל נזק. לא. אני חסין את פירט גארדיאנס שלך ספציפית. ממש לא. הפטישים ונשקים מתחילים להסתובב ולהקות בשור הזה. ה-DC שלו הוא 19, אז that's full damage. איך ה-DC שלו הוא 19? יש לו את האמיולט. קניתם לו אמיולט פלוס 2, לא? I have the amulet. The magical amulet, Charlie. טוב, אז זה היה תורי. אוקיי. רגע, הוא עושה נזק לפלאמפ? הוא עושה נזק לכולם. קצת קשה. הפלאמפ הוא איבל. שחר, אני רואה שרגנר הופך לאיבל לאט ולאט. רגנר הולך לעשות כפי שבוקש ממנו? שיר, על מה את מדברת? רגנר, קח קצת הצידה. פיין. לא שלי. יופי. הנה. ממש שם שני טמפליטס. איזה שבור.
כי אחד הוא הטמפליט של המקום, השני הוא אורה שתפוסה על רגנר. יכול להיות שדפקנו את זה, ומה שהיינו צריכים לעשות משהו עם המילה הזאת כדי לא להפעיל את הקסם הזה? יכול להיות. או שאולי לא היינו צריכים להגיע לכאן מלכתחילה. Who knows? I'm not the boss of you. I'm just the guide of you. אולי ננסה גם להגיד את המילה הזאת עוד פעם. אחר כך. או שאולי המילה הזאת לא מתאימה לסיטואציה הזאת. חשבת על זה? אולי אתה מנסה להרכיב את החלק של הפאזל שלא מתאים בכוח. יכול להיות. אני פשוט לא יודע איפה, אז אני מעדיף שננסה מאשר... כן, אבל... לא שיהיה רשום פה, תגידו את המילה הקסומה. אבל... הכוח זה לא התשובה, הפתרון. בטח שכן. כוח זה לחלוטין הפתרון. אברו, זה פשוט מילת ביטחון. פספסתם אותה. מה שיר עושה בתורה, חוץ מלפלוט מילים אקראיות ושפות אקראיות? שיר עושה דבר ראשון סקוויזינג לכאן. אהה. זז הצעד לפה. זהו, נגמר לכאן. זה עדיין סקוויזינג כי זה שם פסל שתפס את כל המקום. זה נחשב? כן, זה פסל של 10 על 10 פיט. של 10 על 10 פיט? הוא עצום! סליחה, אירן. זה אמור להיות 10 על 10 פיט. הדבר הקטן הזה. הוא גדול יותר. אוקיי, אז עזוב אותך. לא צריך. ריסט מובנט? לא צריך גם להפס לש... לא, לא... מה זה היצור השני? לא צריך לעשות ריסט מובנט. שיר תזוז אז לפה, כי הבינה את העניין. היא תעשה סקוויזינג עם היצור. היא תתקיף אותו בחיסרון, אני מניח. לשניהם יש חיסרון, לא? מה זאת אומרת? הוא נחשב סקוויזינג כי שיר נדחפת שם? לא. נדבר על זה בתורו. אוקיי, לא נורא. אז שיר תוקפת אותו. בחיסרון, מעיפה אותו לתוך הקיר. It's with disadvantage, אוקיי. ויופי, ועכשיו אין disadvantage. Yes. שתיים. Ow. Bloodied. שלוש. טוב. זה אני, שיר, איך את עושה לי? רגע, זה לא שכולם בדיסאדוונצ'ס כי זה כולם באותו עוד רגע או ש... לא, עזוב אותך עכשיו, הוא זז, אז זה כזה שינג צ'ינג צ'ינג, זה פוגע בשריון. קול. יופי, די פשוט לפגוע בהם, אני לא יודע למה אמרת שקשה לפגוע בו. כן, שיקרו לנו על ה-IC. אולי ב-9 אתה מקבל מידע לא נכון. אולי השריון שלו גבוה ביחס למישהו לא ענה. זה נקסט לבל, אם ב-9 אתה מקבל מידע. כן, אבל משום מה לא העברת את התור אליי למרות שאמרת שסיימת, עכשיו זה מאפשר לי להביא... רגע, מה? למה זה יקשר לי... יש לך אינטרנט בעיות. לא יודע, נראה לי שבאמת היה כאן איזושהי שגיאה או משהו. הנה, עכשיו סם, יופי. אוקיי. רגע, 18 לא היה אמור לפגוע. אתה בטוח? שאלה, האם הוא מחשב את ה-AC לפי ה-Mage Armor? רשום מ-16. רשום מ-16? כן, כי האפקט של ה-Mage Armor עדיין קיים עליו. אוקיי, אז בוא לא נעשה זה. לא, אין לי בעיה שה-AC שלו נמוך יותר. זה ה-AC הנכון, 18 לא פוגע. אוקיי, יש לו AC קצת יותר גבוה. אוקיי. כן. סם ככה כמו אבנגליון ככה מחליק לצד רגנר, שולף את הנשק שלו, אם לא טועה באמת הוא עושה מולטי אטאק כזה שהוא מרביץ לו עם החרב שלו ומחטיא ופוגע. ואז הוא ככה מסתכל על רגנר כזה בהתלהבות, יצור משריין, look at this! ועושה את זה. קראפ. Don't get cocky, kid. זהו, אז יש לו יתרון לזה, כי זה דבר ממתכת. אבל זה עדיין לא מספיק. כן, don't get cocky, kid. לא רואה את ההתקפות בכלל, אתה רואה את ההתקפות? סליחה, זה היה פרייבט. לא נורא. החרב הראשונה הייתה 8, השנייה הייתה 20, עשתה... 8 נזק, ואז 18 ו-17. אז הוא לא היה מוצלח כמו שהוא חשב. תור גורגון שוב, למה זה נראה לי כאילו זה לא זז? טוב. למה זה הוציא את שיר מהאינישטיב? כן, לא יודע. אני חושב שכל אחד רואה דברים אחרים.
כן, לי זה מראה ששיר עדיין... זה מראה לי בצד ימין, שזה הצור של הגורגון, אבל למעלה זה מראה לי כאילו... זה... אז הקרוסל הדפוקה. כן. טוב. I will hove Ragnar. I will hove? Come at me, boy. אבל... אני לא סיפרתי לך זה, אבל הייתי רודואיסט. אלון, מה זה הגלגול נזק הזה? אני מנסה להרוג אתכם, אויב. כן, אבל הוא החטיא. תראה את הגלגול. כן, הגלגולים. רציתי שזה יצא יפה, כאילו, 12-24. כבר שתיים. הבנתי. נויס. זהו נראה לי. כן. אתה מסטדור. בדיוק. Is that all you got? אה? מנפנף בגלימה אדומה. רגע, אני צריך לגלגל קוף 6. אתם רואים, השור פשוט ניסה לבעוט ברגנר, ורגנר ככה מחזיק את הרגל של השור ופשוט מזיז אותה. Back with you! ערן, תחזיר את האישה, תודה. כן, זהו, משום מה זה, לא יודע, כל אחד מראה משהו אחר וזה לא נראה, אף אחד לא נראה נכון. אלון, אם אתה לוחץ בפיצ'רס של הגורגון על ה... על אותה פעולה, הוא מגלגל את הריצ'ארג'. אגב, בתור של הגורגון הוא עוד פעם צריך לקבל נזק, אני מאמין. נכון, זה תורו. תעשה עליו את ה... ריוסף. I will! 3d8. אהה, הצלחתי. בטח. בטח שהצלחת. נופ. לא יודע, זה הצליח. תקבל 15. הוא הצליח ובגלל זה הוא קיבל 15. נכון. הצלחתי לקבל 15. הוא הצליח לקבע 15. בום בום בום. אז תור דסטיני עכשיו. פליז דונט דסטרוי אברוס. אין לו הרבה חיים גם ככה. בדיוק. עד עכשיו כשמישהו הפך למשהו אחר, רגנו אותו משהו אחר וזה עזר. בוא נמשיך כך. כן, אבל תיזהרי, לאברוס אין חיים. תקסיק. זה הלך משהו מושלם לזמנים האלה. ועוד 15 רדיאנט דאמג'. נייס. נחזור לסטר. יאללה, רגע, אנד איט. אוקיי, very well. זה נראה שהיצור הזה not very wise, so I will toll it. אני מדבר עכשיו מגלגל 36 נזק קרוב. וואו, זה חתיכת גלגול לטול דה דד. לא! טוב, כמה HP איבד לנו? אנחנו נסגור את זה. Yes, empty the everything. גורגון is not unconscious, גורגון is exploded. אברוס חוזר וחוטף חצי מהנזק הזה. אגנר, תוריד את הפירד גרדיאן. שור. אתה בטוח שאתה לא רוצה אותם קצת? ואברוס כאלה פונג דינג דינג. אני אעשה לך קאונטר ספל פשוט. אולי דיספל. אולי דיספל. דיספל, I will dispel it. You only counter spell the crazy wizard fireball on a 5 on 10 on, in a 10 on 10 room. Sure. רגע, בוא נראה איך אני מוריד את ה... אני אטפל באפקט. אוקיי. הנה. יופי. רגנר מפסיק את הריכוז והנשקים טנג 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 נופלים ברספוי לפני שהם נעלמים. יופי, אז מי מסתכל על מה יש בדיוק על השד? אם אני לוקח את רגנר ושם עליו spirit guardians. אין אפקטים, אוקיי. Just checking. אלון. אברוס, אתה רוצה? תטיל קונסטרוקשן סייב רגע לראות אם שמרת ריכוז על הדיטקט מג'יק. בוא נראה. 14 נזק. רגע, כי הוא חטף, כי הוא חזר. אני לא חושב שעם פולימורף אתה... לא, אבל הוא חטף נזק כשהוא חזר. לדעתי הוא צריך לגלגל ריכוז על כולם, אבל... לא, אז עזוב, נגיד שלא, אין סיכוי שעבר ככה. אז תנו לי 10 דקות, אני אעשה את זה. רגע, ראיתי לנו אנדנטיפיי, כי אמרת שלא זה טרנספוטיישן?
אוקיי, אם אתם רוצים לאידנטיפיי, אז שור, אני כבר אלך על זה, אגע בפסל ואתיל אידנטיפיי. אברוס, עשיתי לומר את זה בקומון, אלפית, סלסטיאל ואנדר קומון. זה, אוקיי, אז שכחתי להתייחס לזה, כי זה כן קורה משהו. בנץ, אז נגיד שכולכם הייתם עסוקים בקרב בשביל לשים לב, אבל שיר רצה ופשוט ככה צורקת, פולימפססט! ואז מישהו אולי שם לב, אולי אברוס בתור גוגון מצד העין, מהקיר הצפוני, פשוט דרך הקיר יוצא מדף מלא ספרים, והוא כאן נעצר משהו כמו 20 סנטימטר מחוץ לקיר, כשכל הספרים מחוץ לקיר. Look at that. Is that your birthday, Avros? Yes, it is. לא אכפת לי מהדיטקט מדיק שלכם. I want the book. כן, רק בוא נשלח את דסטיני ליד רגנר. כן, דסטיני, come here and stay by my side. אני מסתכל על הספרים. אתה יודע מה, לא, אני פשוט אקח את כל הספרים ואני אזרוק אותם לתיק. יש המון מהם. יש לי הרבה מקום בתיק. יש לי bag of holding. כמה מקום בתיק יש לך? אתה מנסה לזהות עם ספר הקסמים שם קודם? אני... טוב, תן לי את ה-10 דקות דיטקט מג'יק, אני אסתכל אם יש ספר קסום. אף אחד מהספרים האלה לא קסום. אוקיי, אני עדיין אקח אותם ואני אסתכל כזה בתוכן קצת, כזה לראות מה... לחשים על גבי לחשים על גבי לחשים. נהדר. וואו. אני אתחיל לזרוק אותם לתיק, יש לי זה, אם לא אני זורק אותם לבג אוף הולדינג. אתה פשוט... פשוט, כולם ככה, איך שזה? אוקיי. תרשום שלקחת את כל הספרים מחדר 40B. כמה מקום יש לך בתיק? המון. כמה? אתה רוצה לדעת מה יש לי בתיק? כן. אני צריך... אוקיי. מבחינת אקוויפמנט... בג אוף הולדינג, יש את ה... Alchemy Jar, Rod of Rulership, Broom of Flying, Pearl of Power, Repair Plus 1, Crowbar וSpellbook. ו-Material Roof 1500 Gold של Papers ו-Ink. 8 פיט זה 2.5 מטר בערך. הדבר הזה עצום, איך... נראה לי התיק הכי גדול שיש. הדבר הקטן הזה. יפ. It's bigger on the inside. No shit. That's how interdimensional spaces work. אגב, זה גם הcatch phrase מדוקטור הו. אתה יודע מה? סבבה. תרשום שני תריסר ספרים מחדר 40B. אני חושב שיש לי משהו שמייצר ספלבוקס. רגע, אבל הספר הספציפי של הקטוריה לא כתוב כבר מה יש בו? הוא לא הסתכל! אני אסתכל, אני לא רוצה להסתכל פה, אני אסתכל... בלילה, כשאתה לבד עם עצמך. לא, לא, כנראה שיר תנסה לא לישון כדי לא לחטוף עוד מהכללה. DC הבא שלה הוא 15. אוקיי, יש לי ספלבוק ג'נרטור, I'm good. יופי. I will identify whatever that is. מחדר איזה? 40B. אוקיי. אוקיי. הדבר הזה הוא transmutation. וואלה, אני מתנצל. It is a small object. אני יכול להשתמש בטקטיקה שלי. בסדר. לא נורא. Its properties and how to use them. הדבר הזה יהפוך לנלפשני אם תפגעו בו. בוא נעשה זה מעניין. למה זה לא כתוב הכל במקום אחד? ואם אנחנו נאכל אותו אחרי חצות? אין כמו על הרפתקאות רשמיות שאתה צריך לקפוץ 5 עמודים. זהו, חשבתי על הניסוח הזה ועשיתי את זה בטוח. הוא ישתנה לשד הזה אם תעשו לו נזק או אם תקחו את מה שלא שלכם. או שאם מה ניקח? את מה שלא שלנו? ניקח לו? ניקח לו את מה שלא שלנו.
ניקח מכאן את מה שלא שלנו. אנחנו מבחינתנו זה שייך לנו. לקחתי את הספרים והוא לא קרא כלום. That didn't trigger it. כן, זהו. אולי, אוקיי, או שהספרים הם לא שלו, או שהוא צריך להוציא את הספרים. או שהשתמשנו במילת הקוד הסודית של אקטוריה שבאמצעותה אפשר לקחת דברים. אם היינו פורצים את זה בכוח, זה לא היה פועל. לא, אבל רגע, אבל לא ראינו את המדף הזה עד שהוא לא אמר את המילה, לא? נכון, עד שאמר את המילה המדף לא הופיע. אבל היינו יכולים לראות את המדף ולמצוא אותו גם אם לא היינו אומרים את זה. זה הנקודה שלך, ואם היינו לוקחים משם ולא אומרים את זה, אז זה היה קורה. כולם גלגלו Constitution Save. רגע, כן, שיר מספיק קרובה לדסטיני. שיט. אני מקווה ש-27 עובר. 27? אני ליד דסטיני, אז יש לי 25. כן. עזרה לא עובר. אז אתם רואים, כולכם, אתם מרגישים את העייפות. מאוחר. עזרה סוג של חצי נרדם על הכתף של דסטיני. אוקיי. אוקיי. טוב. יאללה, בואו נלך למצוא מקום לישון בו. רגע, שנייה. בוא, יש פה עוד משהו, הרי הוא שומר על זה עם סיבה, לא? אבל לפחות שהמילה סוד קוד גרמה לנו לפתוח את זה וגרמה לנו להאמין שזה שלנו. אכפת לך אם אני אעשה חיפוש קצר בחדר לראות בטוח? אוקיי, תבדוק. אתה רוצה להביא לי את התיק שלך, אני אראה אם כתוב הקדשה לאקטוריה על אחד מהם ואז נדע שזה הספר שלה? שוב. יופי. רגנר, אני אשמח לברכה ממורדין. אני... רן, אפשר לעשות את זה? זה... כן, הוא די אמר לך, אני הולך לבדוק אם פספסנו משהו. היי רגנר, can your god help me a bit? אין שום בעיה. אוקיי, שור, כי אמרנו שגיילן זה על פעולות יחסית קצרות, אז לא נראיתי... כן, חיפוש בחדר כזה קטן, זאת אומרת, אם הייתם מחפשים באיזה מקדש עצום. שור, שמורדין יאיר את עיניך בני. ואני שם לך יד. ואתה מרגיש חמימות מאיפה שהיד נוגעת בך, שקצת מבלבלת אותך, או גם קצת מרגיעה אותך. אוקיי. נראה, תוסיף לעצמך דייה רבה. לא פעם שנייה שגלגלת אחד בגיידנס? אנחנו רואים את אברוס מתחיל ככה לשוטט על הקיר, לחפש את החריצים, את הסימנים הרגילים, בזמן שאנחנו בצד, ככה, רואים אותו עובר מול המצלמה, ומאחוריו ככה שהוא עובר, רואים את שיר כזה, עם התיק שלו כזה. והיא מוצאת כל מיני ספרים עם שמות מפונפנים, דברים כמו Olimenius' Scripture ו The Wicked Scroll of Gawain וכל מיני דברים כאלו. עד שהיא... All of guides to everything. עד שהיא... יש פה קוסמים מלא... מה זה אג'ים? לגמרי. עד שהיא מוציאה ככה, אהה! Arcturia's Arcane Esoterica Volume 9. Ooh, 9 it's a good volume. יש עליו את ה... אברוס היא כתבה לפחות 9 ספרים. יש לי עוד 8 ספרים למצוא. יש עליו את התווית סודי ביותר, נא לא להוציא. אני חושב שהעובדה שהם היו קבורים בתוך הקיר זה מספיק סודי ביותר. Fair enough. עד שאנחנו כזה, והדבר הבא, אז אנחנו רואים את אברוס מוצא את הדלת בקיר. בדיוק איפה שהמלכודת מנעה לכם פשוט סתם לעבור. כן, הנה היא שם. רגנר, הכנת את הקסם הזה של הקוסמים שעושה מעגל שתוקע שדים בפנים או בחוץ? מעגל. סרקל אוף פרוטקשן, משהו כזה, למה אומר? אני יכול להכין את זה, אני יכול להכין את זה, למחר, אם אנחנו רוצים לנוח כבר היום. כי נמצא איזה מקום לנוח ולחזור לפה. אפשר אפילו לנוח בחדר השני פה למטה, לשטיחים והכל, אני אעשה את הדון ונשען פשוט. כן, החדר הזה נראה לי די מוגן גם לנוח פה. האמת שכן. אתם לא, עם השומר הזה שיכול לתקוף אתכם בכל רגע? לא בכל רגע. בכל רגע, יש לו הגדרות ספציפיות אם תוקפים אותו, או אם לוקחים משהו שלא שייך.
לנו. לא יודע, יש לי תחושה שהשומר הזה, שכדאי לנו לתפוס מרחק מהשומר הזה, אני לא סומך עליו. תקשיב, יש את המלחש הזה שלכם, שאתה זוכר ש... מי איתי לסטלחה שנלחמנו בכל השדים באחת הקומות פה, ותקע אותם בפנים? לא יודע. תזכיר לי? אחת הקומות היה פסלים של שדים, שאם ליד מלכודת שתקענו אותם בתוך מלכודת שהפלנו אותם. דסטיני, מה דעתך? יהיה לך נוח לישון ליד הדבר הזה ואני מצביח על הפסל של השד? זה לא היה וול אוף פורס? השתמשנו בסירקל אוף פרוטקשן, אם אני זוכר נכון, זה השם של הלחש. אני לא זוכר. אני יכול להכין את זה למחר. טוב, לי אין בעיה לישון פה, דסטיני. דסטיני, מה דעתך? אנחנו משנים בכיפה בטוחה, לדעתי לא תהיה בעיה, וההגדרה של הפסל הזה לא נשמעת בעיית. כרגע, בשביל הכיפה, אם אתה מטיל את הכיפה, זה או... בפנים, זה או שיר, או סם, או כל השאר. בסדר, אני לא צריכה לישון עכשיו, אני רוצה... אני לא צריכה לישון, זה הכל בסדר. כן, אנחנו צריכים להיות איזה... שיר תישן בתוך הבור. שיהיה בתוך הדום. לא, אני לא צריכה לישון. אתם תיכנסו לתוך הבור יחד בדום, אני וסם נצטופף שם, ואז אני אצא מזה אחרי שרגנר יטיל. כאילו אנחנו נפתח את הבור? כן, כולם ייכנסו לזה. אני וסם נצטופף בפינה פה של הקיר, אתה תטיל את הלחש, ואז אני אצא מהכיפה מזה אחרי שתסיים להטיל. ואז אני אוכל להיכנס חזרה. כולם בתוך הבור, סם ושיר מצטופפים פה בפינה כמה שיותר קרוב כדי שהם ייכנסו ביחד בזמן ההטלה. ואז שיר יוצאת החוצה כדי שהיא תוכל, כי גם ככה לא ישנה. אוקיי, אין לי שום בעיה עם זה שכמו למשל כמו ספיריט גרדיאנס שעבורס מטיל את הלחש, או כמו ארקיין לוק, הוא קובע מי יכול לעבור את זה או לא. אוקיי, סבבה, אז יאללה. אוקיי, כן. אוקיי, בסדר, אז רגע. דסטיני, לא אמרת את דעתך? אמרתי שבסדר, ראיתי מקצת. אוקיי, בסדר גמור, אז נשען כאן בחדר עם השד של הפסל שד הזה. תחשוב שאנחנו שומרים על אוצר. האוצר זה כל מה שאתם חושבים עליו. ואני רגע נראה לך לשאול. אני חושב גם על קסמים. אוקיי, כוח וכסף, זה כל מה שבראש שלכם. איפה הרוחניות? לא נכון, איפה הימים של פעם? נקמה זה כל מה שבראש שלנו. איפה העקרונות של האחווה? אמיצות, אבירות, להביא נשא, לנשא, להביא, חירות, טביון. רגנר, הבנו, הכל טוב, לך לישון. שיר, את לא תגידי ללכת לישון. רגנר, אתה רוצה שאני אמליץ לך ברצינות ללכת לישון, או שאתה רוצה ללכת לישון? הייתי רוצה לראות אותך מנסה. זה לא משהו קטלני להמליץ לך ללכת לישון ככה. אני רק... אם את תנסי להטיל עליך את מהוודו שלך, אז אני אהיה מאוד לא נחמד. את מכירה אותי, אני מאוד נחמד שיר, אבל לשחק עם רצונות של יצור חופשי, זה הגבול שלי. אתה לא תדע אף פעם מטלתי את הלחש או לא, רגנר. אני רק אגיד את זה, כדאי לך מאוד להצליח בלחש, כי אם את לא תצליחי... גם אז אתה לא תדע. את התחרתי על זה. איך אני לא יודע? כי אתה צריך לפחות, כשאני מטילה לחש בצורה הזו, אתה צריך לפחות להחזיק דטקט מג'יק פעיל כמו שאברס עושה לרוב הזמן. אוקיי, out of character, אתה מדבר על סוג'סטיון? כן, אין לך דרך לדעת על סוג'סטיון, זה לא רק שאתה יודע בסופו של דבר אם זה היה או לא היה. אני די בטוח שסוג'סטיון מישהו יודע אם הטלת את זה עליו. בואו נבדוק את זה. אני עכשיו בודק את זה, לרוב הלחשים שעושים את זה. זה כתוב את זה על פרינס, אבל סוג'סטיון לא כתוב. זה למה זה כזה נפלא. הנה, נשלח לצ'אט. זהו, שגם איכשהו שסג'סטיין כתוב, זה משהו שצריך להישמע איכשהו הגיוני למי שמטילים את זה עליו. והלכת לישון נשמע הגיוני. לישון נשמע פעולה מאוד הגיוני. במיוחד כשאת שמאוחר ואתה עייף. זהו, אז מבחינת איך שאני הייתי פוסק את זה לפחות, זה שכשזה נגמר, אז היצור אולי קצת... יתהה למה הוא עשה מה שהוא עשה, אם הוא תכנס במשהו אחר, או למה הוא שינה את התכניות שלו, אבל כל התהליך אמור להיראות הגיוני. כן, אתה לא תדע שום דבר, זה למה אני כל כך איומה ונורא. שיר, אני לא יודע אם שמת לב לזה, אבל יש לי חברים במקומות גבוהים.
אוקיי, עכשיו אני לא אוהב להשתמש בפרוטקציות במקומות עמוקים. ואתה תשאל את מורדין, האם שיר גרמה לי ללכת לישון בלילה? אני יכול מאוד לעשות את זה, אני יכול מאוד לשאול האם את שיחקת לי בראש, ואם את עשית את זה אני מאוד, אני אהיה מאוד לא מרוצה, אז בואי נעזוב את זה. איי, לך לשאול, שימוש מאוד ציני בקשרים שלך רגע. תתבע אותה, אל תיתן לזה, אני אתבע את כולכם. ואוקיי, אבא ראש ערן, במשחק שלי היה לנו לעידן ושחר דיון של שעה ומשהו על זה שהם הולכים לטבוע אחד את השני על שלוש מטבעות זהב שעידן allegedly גנב לשחר. הנה, ריינר, אבל אם אתה רוצה, אני יכולה גם להטיל לחשים שאתה תבחין מיד שמשהו קרה בשביל אותי מטבע פרנץ, נכון אתה מאמין לי? כל מה שזה גורם, היא משכנעת אותך באמצעות פרנץ שמטילה לך שאתה לא תואב. אני אשאל אותך עכשיו ברצינות, כי יכול להיות כאן PvP. האם שיר מטילה פרנץ על רגנר? לא, היא מטילה פרנץ על עצמה, אתה לא מטיל את זה על אחרים. אבל רגע, יבין שהיא גרמה לי באמת לכעוס עליה, כי היא טילה לך שהיא אמרה שאני אבחין בו. לא, רגע. אתה יכול לזרוק את... תזרוק את פרנדס לצ'אט רגע. לזרוק את פרנדס. אוקיי, בקצרה, פרנדס זה משהו שמטילים על עצמך, זה סוג של פאפינג אפ, אתה יודע, זה אפילו material component זה מייקאפ, וזה תכלס הופך את הבן אדם לקצת יותר מקסים וחביב. כל תכף שנראה למי שמסביבו. אז להדגים לך רגלר קסם שאתה תבחין בו או לא? מורדין, למה אתה שם אותי במבחנים האלה? אם רק היה אפשר ללכת לישון בלילה במקום לדבר על שטויות. אני עייף חבר'ה, ואני רוצה להסתכל על הספר. שור, אני חושב שאני גם הולך לישון, לא בגלל שאת הצעת את זה, בגלל שאני החלטתי. אתה בטוח רגנר? יופו, אתה תמיד תתהה אם אתה רצית ללכת לישון או שיר. רגנר, רוצה רגע להסתכל עלייך, אני פשוט הולך לישון. לילה טוב. לילה טוב, רגנר. זה מקום טוב לסיים. אני רק אעשה סצנה אחרונה של... זה נגמר בפחות או יותר... בואו נלך לישון. אבא סתך זומר, בואו נלך לישון. ורואים אותו ככה, מסתכל על הדלת שהוא לא פתח, מסיר את היד, והולך להכין את הבקתה, ואז המצלמה נשארת על הדלת, פשוט עוברת דרך הקיר, אנחנו רואים ככה כמה סנטימטרים של אבן, ואז היא עושה מין שיפט, ויש קיר, ויש בו נישה קטנה בתוך הקיר, בערך ככה גודל, בערך באמת ככה עומק. בתוך הנישה הזאת יש קופסה, קשה לראות בגלל החושך, אבל קופסה מאיזושהי זכוכית סגולה. וזהו. קופסה מזכוכית גדולה. כן. זה לא נשמע חפץ קסום מעניין, זה לא הספר קסמים שלה. בוא נקווה שזה לא מג'יק ג'אר עם הנשמה שלה. וואי. זה יהיה אכזרי. מה מתאים להיות זה? זה יהיה אכזרי. זה אכזרי בטירוף. אם אתה זוכר, שיר מאוד הלחצה מקודם עם מג'יק ג'אר. כן. וזה טרנסמוטיישן, לא? מג'יק ג'אר. אני לא זוכר. זה נראה לי, זה לא נקרומנסי? מה זה המג'יק ג'אר? זה הלחש שאתה... יש צנצנת, אתה שם שם את הנשמה שלך, ואז מחליף את הנשמה שלך עם נשמה של מישהו אחר, ואז הנשמה שלו בצנצנת. אוקיי, ושלך איפה? שלך, בתוך הגוף שלו. הגוף שלו, אתה משתמש בו כאילו זה שלך. זה נקרומנסי. רגע, ומה קורה לגוף שלך? הוא יושד איפשהו. הגוף שלך שייך... כשהטלת את הלחש, עברת מהגוף שלך לצנצנת בגדול. אתה גונב גוף של מישהו. אתה גונב לו את הגוף. אוקיי, קטטוניק סטייט, אני רואה. כן. אבל זה נקרומנסי, והיא... ראינו שהיא התמחה בטרנסמוטיישן, לא נקרומנסי. קרן, אני יכול לעבור על הקסמים, לראות מה יש שם? לא עכשיו. נראה לי זה משהו כדי לעשות אוף סקרין. נפגש, כן. ואם אתה מוצא שם מג'יק ג'אר, זה הזמן להילחץ. אם אני מוצא שם מג'יק ג'אר, מבטיח לך שזה דבר ראשון שאני עושה.
אני רק רוצה להדכן משהו פה למטה, לא משהו נורא חשוב, רק זה. There's connection for destiny, התקדמנו. מעניין. אז destiny על level? לא, יש לי מעגל. זה התקדמות ללבל. למיילסטון. אוקיי, אז זהו להיום. תודה רבה, אני מרגיש הרבה יותר טוב אחרי זה. בוא נדבר על ספרי קסם, אחר כך. ביי! ביי! אז...